שלום שלום ושבת שלום. שבת שלום, מזל טוב, לא? כן, חשבת שיהיה לנו יום שישי שקט, כן? לא, אני רק אומר, כן. לא, אנחנו רגועים, יש לנו שר ביטחון חדש. בדיוק. הכל נרגע, הכל בסדר. לדעתי אנחנו בשלב חלוקת הפרסים. הפרסים? זה השלב, כן, מי שיתנהג יפה מקבל פרס. ככה זה עובד, לא? כי למה שבנט יהיה שר הביטחון? הוא רואה נכשל כישלון חרוץ בבחירות A. גם בחירות B זה לא בדיוק סיפור הצלחה. עכשיו הוא נהיה שר ביטחון. אני פשוט אוהה איפה פייגלין, אגב. לא, איפה הילד שקד בכל הסיפור הזה. היא אמרה שזה מה שמדינת ישראל רוצה. כן, היא מברכת. טוב, בוא נגיד שלום לחברים ונשמע את דעתה מיד. אז נגיד ערב טוב למירב בן ארי, שתלווה אותנו במהלך כל התוכנית. ערב טוב. גם רות וסרמן לנדה תהיה פה במהלך כל התוכנית, וגם ניר ברם. ערב טוב לכם. ונגיד ערב טוב לרוני רימון. שלום. וחברת כנסת יעל גרמן. ערב טוב. וירון דקל. שלום. שלום לך, תודה שהצטרפת אלינו. ממש ככה. זה השעות העסוקות שלו, בדיוק. לפני התוכנית שלך. כן. בוא תן לנו פרשנות שלך. התפתחות מעניינת. אני מניח שגם נתניהו וגם בנט מריחים בחירות בחודש מרץ, ולכן מבצעים את התהליך הזה, את המהלך הזה שהוא מאוד משמעותי, כי זה לא ליום או יומיים ולא לשבוע או שבועיים אם יש בחירות. כן. אם יש בחירות במרץ, כלומר, אם בני גנץ מחזיר את המנדט בעוד 10 ימים. למה שבועיים? זה 10 ימים, אולי 11. כל דקה נספרת. כן. והכנסת לא מצליחה ב-21 יום לגבי 61, והסיכוי שהיא תצליח לגבי 61 סביב מועמד מוסכם בתיקו הפוליטי הנוכחי הוא מאוד קטן. הרי שהבחירות יערכו בתחילת מרץ, תחילת אמצע מרץ. זה אומר שממשלה אחרי התייעצויות אצל הנשיא, קבלת מנדט, תוקם לא לפני יוני, אם היא תוקם. כן. זאת אומרת שבנט הוא שר ביטחון לשבעה חודשים. כן. שזה פרק זמן לא מבוטל. נכון. חוץ מזה הוא גם סולל את דרכו לליכוד, כי בנט ושקד נמצאים במצב שבחירות זה קטסטרופה מבחינתם. הימין החדש הם ניסו, לא היה מוצלח. איחוד מפלגות הימין ימינה, גם לא איזה פריצת דרך משמעותית בפוליטיקה הישראלית. ולכן הליכוד נראה כמהלך נכון מבחינתם. הוא שאמרתי פרס, במידה רבה. עכשיו, לגלגו על בנט בימים. הוא לא יחזיק הרי אצבעות עכשיו, נכון? הוא יחזיק אצבעות לאי הקמתה של ממשלה, זה די ברור, נכון? בתקופה הקרובה. של ממשלה בראשות גנץ, ודאי. אבל הוא צריך למצוא בית פוליטי חדש. והליכוד הוא האלטרנטיבה, הוא היה בעבר מוחרם בליכוד. לאחרונה לגלגו עליו לא מעט על ההתקרבות בינו לבין נתניהו, הפוסטים שהוא מפרסם בזכות ראש הממשלה נגד העמדה לדין וכו' וכו' וכו'. והנה אנחנו רואים שיש דיווידנד ברגע שאדם במערכת הפוליטית מגלה נאמנות כלפי נתניהו, ולנתניהו חשובה נאמנות בראש ובראשונה, זה היה, זה הווה, זה יהיה, נאמנות, נאמנות, נאמנות. בנט מפגין נאמנות, הוא מקבל... איילת שקד משלמת פה איזשהו מחיר. איילת שקד, היא לא משלמת, היא לא מתמנה לכלום. היא בשלב הזה נמצאת יחד עם בנט. מי שמקבל כאן את המכה, וזו השאלה הגדולה, האם במעשה זה בנימין נתניהו לא דוחף את ליברמן קצת יותר לזרועותיו של גנץ. עכשיו, ליברמן בראיון שאני עשיתי אותו איתו לפני שבוע בתוכנית דקס סגל, הוא הוריד מעל הפרק את ממשלת המיעוט. כי בכחול לבן השתעשעו באפשרות של ליברמן יחד וטיבי ועוד יתמכו בממשלה, בין אם בהימצאות או בהיעלמות. אוקיי. אבל יאפשרו ממשלת מיעוט. ברגע שליברמן הוריד את זה מסדר היום, אין ממשלת מיעוט, אין קלף לאיים על הליכוד, וגנץ מחזיר את המנדט. זה הבחירות. אבל עכשיו יכול להיות שהדברים השתנו, לא? אני כלומר, גם אם ליברמן הולך עם ניצן הורוביץ ותמר זנדברג ביחד, שואטים לממשלה, אביגדור ליברמן וניצן הורוביץ יחד, שואטים לממשלה. ועדיין ליברמן צריך להסכים שחבר הכנסת עודה וטיבי יועילו בטובם. כן, לא להצביע נגדו. או לתת לפחות 4 חברי כנסת, כי ליברמן וניצן הורוביץ ואמיר פרץ וגנץ מגיעים ל-52, אין מה לעשות. הם צריכים כדי לגבור על גוש ה-55, עוד 4 אצבעות של איימן עודה, כלומר ליברמן צריך לבקש שאיימן עודה יועיל בטובו, לתמוך בו כשר הביטחון יחד עם אחמד טיבי וחבר הכנסת. אגב, זה לא רק זה, זה גם לא טוב לגנץ. כן. זאת הממשלה לא מתפקדת, לא יכולה להצליח, שניגודים בין גדולים מדי. תראה, אחרי 10 שנים באופוזיציה, כדאי מאוד שאם גנץ מקים ממשלה גם שיצליח. כן. אני במקום גנץ, הייתי יושב עכשיו על חוף הים, בשבועיים הקרובים, עושה דווינים, כאילו אני עושה מסע ומתן, והולך... כאילו בונה אחדות. רגע, אז ירון, אתה אומר שבעצם אין פה מנוס מבחירות שלישיות. אני למדתי לא להגיד... לא להגיד שום דבר. כמו שזה נראה נכון עכשיו. כמה פעמים אמרו שפרס אוטוטו פורש מהחיים הפוליטיים. כן.
אבל זה מכה לאביגדור ליברמן, זה מכה גם לאלוף במילואים, שנאחל לו היום מזל טוב, בן 61, רצה להיות שר ביטחון. גלנט. כן, יואב גלנט, חבר הליכוד, שר הקליטה, שר ביטחון הוא לא, וגם לא יהיה בעתיד הנראה לעין. כן. וצריך לומר מילה אחת מעניינת, מה קרה דווקא ביום שישי, למה בעיתוי הזה אחר הצהריים? למה? כדי שתדברו פחות, וגם אנחנו בשעה 8 על ניר חפץ, ויותר על נפתלי בנט ובנימין נתניהו. הרבה נפתלי בנט, מעט יותר ניר חפץ. צריך כל דבר, סיבה ומסובב. לפני שנשחרר אותך, שאלה אחרונה, עכשיו מה יקרה? נניח משהו מתחמם בדרום, הרי בנט, הטיקט של בנט, כן? זה אני מחסל את הדרום תוך 25 דקות פחות או יותר. אורי. אז מה יהיה? שר ביטחון חדש זקוק לגיבוים של שניים. כן. ולוקח זמן לרכוש את זה, של הרמטכ"ל, רב אלוף אביב כוכבי, ששר ביטחון חדש, הרמטכ"ל מעמדו מתחזק אצל שר ביטחון חדש, ושל ראש הממשלה בנימין נתניהו שהחזיק בתיק הביטחון מאז התפטרותו של אביגדור איווט ליברמן. ולכן בנט, כמו שאביגדור ליברמן לא חיסל את הניה למרות שהוא הבטיח, גם בנט חלק מההבטחות שהוא הבטיח לנו נשארו על המדף. וכמו שאומרים תמיד בתפקידים של שרים, דברים שרואים מכאן לא רואים משם, ולכן אני פחות נכון. זה נכון לכל השרים, זה לא בציניות בכלל. בכלל, גם על בצלאל, גם שרק משפט, אותו דבר. חברת כנסת בחירה, מי כחול לבן שנמצאת איתנו? הנה, הראשונה להגיב. בנט הוא שר הביטחון, גברתי. אני חושבת שפשוט המסכות הוסרו מפניו של נתניהו. לא שלא ידענו את זה קודם. מלכתחילה אמרנו שהוא מנהל שיחות סרק, שפניו לא לממשלת אחדות ושפניו באמת לבחירות. והיום אנחנו רואים, הרי זה ברור שזה לשים עין, לשים אצבע בעין של המסע ומתן, לבוא ולומר, אני משחק איתכם, אין לי שום כוונה להקים ממשלת אחדות, אני סתם מבזבז את הזמן, יש לי מטרה אחת, להאריך את כהונתי כראש ממשלה. זו המטרה של נתניהו, לא טובת הממשלה, לא טובת המדינה, לא טובת הציבור, טובתו האישית. מה היא טובת כחול לבן עכשיו? לא, עכשיו, בוא נשחק פוליטיקה. אבל למה להתנגד כל כך הרבה? כחול לבן מעוניינת בממשלת אחדות. זה, אנחנו מעוניינים בזה. אנחנו לא רוצים ללכת לבחירות. ואנחנו רוצים ממשלת אחדות, ואנחנו עושים את כל המאמצים. אבל הרגשנו לאורך... אז למה לא ללכת? למה לא ללכת עם הגוש? למה לא ללכת עם הגוש? והיום, כמו שאמרתי, אבל אתם רוצים ממשלת אחדות בתנאים של כחול לבן. זאת אומרת, גם נתניהו... בתנאים שהציבור ביקש. גם נתניהו רוצה אחדות. גם הליכוד מדברים על אחדות. אבל העניין הוא שמבחינתכם... לא, אני רק משקפת גם את הצד השני. אם הוא היה רוצה אחדות, הוא היה ממשיך מעוניין. נתניהו מעוניין במה שטוב לנתניהו, ומה שטוב לנתניהו זה להמשיך ולהיות ראש הממשלה. רגע, שנייה, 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 אני פשוט רוצה להגיב, אני פשוט לא נכנסת לדברים, כי אני כבר למדתי לא להיכנס בדברים שלכם. אני רק אומרת משהו אחד. אחד, כן, מדי משתפרים אחרי הכנסת. תכונה טובה יותר. אני חייבת להגיד שני דברים. אחד, גם הליכוד מדברים על אחדות, כל רעיון של השני, כל חבר כנסת, כל שר, רגע, יעל, העניין הוא שאתם לא מוכנים שנתניהו יהיה ראשון. אחד, שתיים, חשוב לומר, נתניהו מגיע עם בלוק, גם ממנו אתם מתעלמים. אני חושבת שגם את יודעת שאם את מדברת עם אנשים בליכוד, הם מעוניינים בממשלת אחדות. אני לא מדברת על הליכוד, אני מדברת על נתניהו. שמוביל את הליכוד לאורך כל הדרך, מוביל אותו בניגוד כנראה לרצון אחר. אבל ממנו, הוא משחק עם כולנו את המשחק שהוא רוצה לשחק. חברת הכנסת גרמן, שנייה, אני רק רוצה, רק שנייה, אני רוצה להגיד שלום לרן עציון שהצטרף אלינו. ירון דקל הלך להכין את המשדר של 8 בערב. כן, ניר, בבקשה. מה שאמרת, כאילו עם כל הכבוד, שמענו עשרות אלפי פעמים. מה שאותי מעניין, מה התוכנית השנייה שלכם? אין אחדות. מה עכשיו? מה זאת אומרת? מה אתם יכולים לעשות? מה הפלן בי? נו, פלן בי. הרגע שבאתי, עוד לא נפגשתי עם אף אחד. אתה מצפה ממני לומר עכשיו תוכנית. אבל כבר יודעת הרבה זמן שכנראה אחדות לא תהיה. יש לכם עוד תוכנית? יכול להיות שצריך באמת לבחון גם את האופציה של ממשלה צרה, ממשלת מיעוט בקונסטלציה כזו ואחרת. אני לא יכולה לבנות לך כרגע ממשלות. אז מה זה? זה לא משהו שנבחר לכוחי, וזה גם יהיה אני חושב שפלן בי זה הבחירות. אבל זה לא משהו שנבחר, נבות. אנחנו לא מעוניינים בבחירות, אנחנו חושבים שזה נורא והיום ללכת לבחירות, ונעשה הלאה את כל המאמצים כדי לנסות ולהקים. אבל חברת כנסת גרמן, זה לא משהו שנבחר עד עכשיו? הרי הדברים היו על השולחן, לא בדקתם את האפשרות הזו? זה כאילו לא הופתעתם היום, נכון? כל האופציות היו על השולחן. אנחנו חוזרים ואומרים, שרון, שכל האופציות על השולחן, ואת יודעת את זה. אבל ברור שהאופציה המועדפת זאת ממשלת אחדות. היום
נתניהו נתן מכת מוות לממשלת האמת שנשמע מה שאת אומרת ששום אופציה לא על השולחן. לא, אתה לא יכול להגיד. בואו ניתן לרוני לימון. כן, רוני. רוני. כן. נו, מה? המון. אני לא... יועץ אסטרטגי. עכשיו תסביר את האסטרטגיה, נו, מה? של מי? אנחנו לא יודעים. של כולם. אנחנו לא יודעים. אני רוצה להגיד לך ככה, אני רוצה להפתיע אותך. כן. אתכם. כן. גם הפוליטיקאים לא יודעים. וואלה. זאת אומרת, אני לא נותן... למה אני לא מופתע? אני לא נותן לפוליטיקאים, באמת בודדים מאוד, את התכונה ואת היכולת לחשב שני צעדים קדימה. כן. אני חושב שרוב הפוליטיקאים... מחשבים צעד אחד קדימה. מה אתה אומר שכמה בוקר נתניהו, אבל יש איזה אחד בנט, בוא נביא אותו. לא, לא. לא, הרעיון לא, מה, למה? נו, זה לא בא, אבל זה משהו הפוך ממה שאומרים על נתניהו כל הזמן. אומרים שנתניהו חושב הרבה מאוד צעדים קדימה. זה צעד אחד, לא חשוב מתי התחילו לחשוב עליו. זה עדיין צעד אחד. אוקיי, עכשיו, הצעד הזה בעבר לא הוכיח את עצמו, משום שכל פעם שנתניהו צירף אליו מפלגה נוספת, האחד ועוד אחד יצא אחד וחצי. כשהוא צירף את כחלון, לא יצאו 39 מנדטים, אוקיי, יצאו 32 מנדטים. כשנתניהו צירף את ליברמן ב-2013, אם אני לא טועה, יצאו בקושי 31 מנדטים. גם עכשיו להערכתי מבחינה אלקטורלית, אם תהיינה בחירות, התוצאה תהיה לפי דעתי לטובת כחול לבן, זאת אומרת, זה צעד שאלקטורלית הוא לטובת כחול לבן. אבל יש המון זמן. אז למה שלא ינסו בכל זאת ללכת לאחדות? הבטן שלי אומרת שתהיה, שלא יהיו בחירות. אוקיי? איך? אז אני... עכשיו, אני אגיד את זה. תבנה לנו את התסריט. אני יכול להגיד לכם, תסריט אפשרי. אוקיי, אני לא אומר שהוא בכרח, איך לא חשבנו על זה? זה לא ככה. לא, אנחנו מקשיבים. אני מעריך שהאפשרות יכולה לקרות באחת משתי אפשרויות. או שברגע האחרון ליברמן יחבור לימין, ואז ביבי יגיד לבנט, אתה כבר בתוך הליכוד, אני צריך את ליברמן, תפנה את מקומך כשר ביטחון. אוקיי. רק בשביל זה... גם בהסכם ביניהם... רגע. בשביל זה דרי צריך לשבת עם החרדים, אוקיי? דרי הוא חרדים. ליברמן עם החרדים, שאני רוצה להזכיר לך, סתם בגלל שבתחילת הקדנציה, היחסים של דרי וליברמן היו מעולים, ובסוף ממש... הוא גם ריין, גם שמענו את ליברמן לדבר, יש שם... פער עמוק, עזוב רגע בנושא של הדת ומדינה, שיש שם פערים עמוקים. איך אתה אומר שליברמן יישב עם חרדים שכל רעיון שלו, ואם יש משהו שאפשר להגיד לזכותו של ליברמן, חוץ מהסיפור של הנייה, שבעניין הזה הוא עקבי. זה שבדרך כלל הוא עקבי במה שאומר על דת ומדינה. אוקיי, אז בואו נוריד את האפשרות הזאת. אז סליחה שחסרתי את זה. אוקיי, מה האפשרות השנייה? האפשרות השנייה, להערכתי, היותר סבירה, בהינתן שלא תהיינה בחירות, זה ממשלת אחדות, שמה שצריך לקרות בה זה דבר מאוד פשוט, זה לא מורכב כל כך, אוקיי? מה שצריך לקרות בה זה שכחול לבן יפנימו שאת הבטחות הבחירות שלהם הם לא יכולים לקיים בגלל סיבה אחת פשוטה, הם לא זכו בבחירות, הם זכו רק בחצי בחירות, אוקיי? ואז הם צריכים לתת לנתניהו שנה כראש ממשלה, לקחת שנתיים, ואחר כך עוד שנה הליכוד. אני יכולה עוד... רגע. זאת אומרת, הרעיון עם ליברמן, זאת אומרת, בעצם, אם מבינים את ליברמן לפי שיטתך, הוא עשה את כל המהלכים האלה, הלך לבחירות לבד בשביל לחזור לכהן תחת נתניהו, זה הרעיון הזוי, והשני, כחול לבן מבחינתה, ניצחה את הבחירות האלה מול הליכוד, לתת לנתניהו להיות ראשון, דבר שעולם לא יקרה, האינטרס של כחול לבן כרגע, בהינתן כל האפשרויות, כל מה ששמענו פה זה שאין שום ממשלה, ללכת לבחירות, אפילו לזרז את הבחירות. זה ברור. אפילו לנסות לזרז את הבחירות. בואו נצרף לשיחה, בשיחת טלפון את חנן קריסטל, שלום חנן. שלום רב. איך אתה רואה את הדברים? מה שבנט לא קיבל בנובמבר 18 עם 8 מנדטים כשהוא לשון מאזניים, הוא מקבל עם 3 בנובמבר 19. המהלך הוא מהלך פוליטי. ליברמן פסל את המשיחים, פרץ את סמוטריץ' ואת החרדים. הוא לא פסל את בנט ואת שקד, נתניהו סגר פרצה לפחות תיאורטית. בנט מקבל שר ביטחון בממשלה הנוכחית, נקודה. מה שאחר כך זה סיפור חדש. כן, אבל הוא מקבל, חנן, אבל הוא מקבל שר ביטחון, שזה, איך נקרא לזה? סוג משל חלום חייו של ליברמן. בדיוק. של בנט. חלום חייו. כן.
בצוק חיתן, נתניהו סימן שניים שהוא לא ייתן להם לעולם את התפקיד, שני ניצים מימין. ליברמן ב-16 קיבל משיקולים פוליטיים, ובנט מקבל עכשיו משיקולים פוליטיים של חסינות. אבל, וזה דבר נוסף, נתניהו תמיד פחד מתיק הביטחון. הוא נותן אותו לבנט, אם לגבי מבצע צבאי, אם לגבי החלה, שיהיה דרג בינו לבין הרמטכ"ל. עכשיו, הכדור אצל ליברמן. שים לב, אורי ושרון, בנט לא יהיה שר ביטחון לפי מה שהודיעו, לא בממשלה צרה ימנית של ליברמן יהיה שר ביטחון, או לא בממשלת אחדות. לגבי השאלה אם בנט ילך עם הליכוד בבחירות הבאות, נחכה ונראה. אין לו יותר אופציה לערוץ עצמאית. בחירות בוודאות? מה לגבי הבחירות? כשנגיע לבחירות, דרך אגב... אבל אתה סגור על בחירות? כלומר, נראה לך שזו אופציה היחידה? לא, שרון, השאלה אם ההסכם הוא גם מערך לבחירות הבאות, שיהיו בעוד 4 שנים. אני לא בטוח. אבל מעניין אותי מי היה האמיץ שצלצל לגלנט לספר לו על זה, ומי היה האמיץ השני שצלצל לסגן שר הביטחון ראש השב"כ לשעבר דיכטר וסיפר לו, מה שאומר שחנופה יכולה להיות לאו דווקא בתוך הליכוד כדי לקבל שר ביטחון, אלא יכולה להיות גם מחוץ לליכוד. טוב, חנן, אנחנו מאוד מודים לך. כן, תענה ואנחנו הולכים לרן עציון. לפי ההיגיון שלך, מה שכחול לבן עכשיו... למי אתה עונה? לניר. מה שכחול לבן עכשיו צריכים לעשות, זה מחר בבוקר להחזיר את המנדט. אתה יודע מה היום ראשון? להחזיר את המנדט, ומיד להודיע ביחד עם הליכוד שמבטרים על ה-21 יום שלום ישראל בחירות. כי לפי ההיגיון שלך, כמה שיותר מהר בחירות, זה האינטרס של כחול לבן. אני רוצה לראות עכשיו אותם עושים את הצעד הזה. אני הקשבתי לך טוב, וגם לחבר הכנסת גרמן, זה ברור שאין לכחול לבן ממשלה מתפקדת, וזה ברור שאתה לנתניהו להיות ראשון לבחירת כחול לבן, זה דבר שלא יעשה, אין בו שום היגיון. לא ולכן, ולכן, אם מסתכלים על מה שקרה מאז הבחירות השניות קרה משהו, גנץ בעלייה ונתניהו בירידה, זה ברור, ורואים את זה. ולדעתי המהלך של נתניהו הוא לא מהלך רע, הוא מינה את בנט, גם בגלל שהוא יודע שיש בחירות, והוא צריך קצת לרענן את הממשלה. בנט בזמן האחרון עשה כמה מהלכים שהציגו אותו כמתון, כפחות קיצוני. זה נכון. זה מהלך לא גרוע לגמרי. אבל בשורה התחתונה, כחול לבן לא צריכה להקים ממשלה שתיכשל, וגם תראה את כל המשחקים האלה, ליברמן, המפלגות הערביות ומרץ, זה לא יעבוד. ממשלת אחדות כנראה לא תעבוד. כחול לבן צריכים ללכת לבחירות, לנסות לנצח ב7-8 מנדטים. אם אתה מסתכל על בחירות 2, איפה הליכוד איבד מנדטים, זה דבר שהוא מאוד אפשרי. אני חושב שגנץ בחודש האחרון עשה קפיצה גדולה מאוד למעלה. אני מסכים. טוב, רגע, בוא ניתן... שיותר מהר, יותר טוב. בוא ניתן לעוד שניים שנמצאים איתנו, קודם כל לרן עציון. כן, לרן, תן איזה תגובה ככה לדברים. אתה גם חווית חוויה פוליטית איתה. פוליטי, אני חושב, אחד, הדבר הכי עצוב, זה שגם אנחנו פה וגם כל השיח התקשורתי מתעסק רק במשחק הכיסאות ובקומבינות העצובות האלה של שר ביטחון לשבועיים או לחודשיים, ואין שום דיון על המדיניות עצמה. אחד. שתיים, ההבדלים בין שתי המפלגות הגדולות בנושאים הגדולים הם למעשה קטנים מאוד. כחול לבן זה סוג של ליכוד ב', גם בתחום הפלסטיני, גם בתחום האיראני, שתכף נדבר עליו, וגם בנושאים אחרים. זאת אומרת, אין שום סיבה שלא תהיה אחדות בעניינים האלה. מדברים הרבה על הסכנות לדמוקרטיה, יש הרבה מאוד סכנות לדמוקרטיה. אחת מהן זה ההצטמצמות של השיח הציבורי, ההידלדלות שלו, אין רעיונות חדשים, אין אופקים חדשים. אלא יש more of the same. כל המשחק הוא סיפור. אז אם הכל אותו דבר, חברת כנסת גרמן, למה לא בכל זאת לנסות להימנע מבחירות נוספות? אני לא חושבת שהכל אותו דבר, אבל אני מסכימה בהחלט עם רן, וזה מה שאנחנו ביקשנו לאורך כל הזמן. בואו נדבר קודם כל על קווי יסוד. בואו נדבר באמת על הערכים. בואו נדבר מה אנחנו רוצים לעשות, למשל, עם ליברמן. כאשר אנחנו יושבנו, קבענו לפחות שתי נקודות. אני חייבת להגיד על זה משהו. רק רגע. אנחנו קבענו קודם כל על כך שאנחנו נשמור על מתווה הנכים, שזה מאוד חשוב, נכניס את זה לבסיס של התקציב. ואנחנו קבענו גם שאנחנו נדבר ונעלה את ה... את הקצבאות של הקשישים ל-70% משכר מינימום. אבל זה ברור. רגע. אלה שתי נקודות, זאת התחלה. בדת המדינה אתם לא הגעתם לשום דבר. נכון, עוד לא התחלנו. שזה הדבר הכי חשוב. עם הליכוד לא הצלחנו להגיע אפילו לדברים האלמנטריים האלה. לכן אני מסכימה שבמקום לדבר על הג'ובים, אנחנו רצינו באמת לדבר על קווי יסוד. מה? בוודאי דת המדינה, לשבת עם ליברמן, באמת, כאילו, ראיתי את זה, ראיתי גם את הפוש שיצא והציוץ של...
לשבת עם ליברמן ולדבר על נכים וקשישים ברצינות. מירב, אנחנו מאוד מעניינים לשבת עם כולם. נכים להזכיר לך, רגע, נכים להזכיר לך. איך תוכלת לשבת עם הליכוד? הליכוד לא מוכן לדבר. נכים, היינו במליאה. לא מוכן לדבר על כפי הסוף. נכים, היינו במליאה. כולם הצביעו בעד. ועדיין זה לא מתקדם. להתעסק, סליחה, זה, מעט, זה, אתה יודע, זה הפריע לי, לא כמעט כתבתי על זה, אבל עצרתי עצמי. תפסיקו להתעסק בברור מאליו, די. תתעסקו. הברור מאליו לא אבל מתקיים. אבל אתם לא, ובגלל זה זה בזבוז זמן. אבל מה שמרב אומרת, לא, אולי אתם מנסים נכים וקשישים. לא מישהו יצביע נגד, אם יבוא שר אוצר ויגיד, נעלה את אותו, יהיה קשייה. לא, לא, אני רוצה שיחד בדברים. זה מה שהיא אומרת. זה מה שהיא אומרת. אז למה לא מנסים להגיע לפתרונות בדברים הבעייתיים? זה מה שאני מנסה לומר. אבל בדברים המהותיים של האיחוד, הדברים האלה באמת יש להם הסכמה רחבה. המסע ומתן עם הליכוד בדיוק היה לצורך כך, כדי לשבת ולהגיע לאיזשהם מוסכמות, מה שנקרא קווי יסוד, בוודאי בדת ומדינה, בחברה, בביטחון, יש כל כך הרבה נושאים, אי אפשר היה להגיע לזה. אבל לא בוודאי, כי יש לכם בעיה מהותית. ולכן, אבל אולי היה צריך להגיע לדבר ראשון. אני אוהבת אותך, אבל את מפריעה לי כל הזמן. גם אני, אבל תני לי לסיים. ולכן, כן. ולכן אני חוזרת ואומרת, התחושה שלנו באמת הייתה שהליכוד מוביל לבחירות, והיום נחשפה התרבית. שנייה, בוא ניתן תודה, חברת הכנסת גרמן רות. אמנם כולם מדברים נגיד שאת ברשימה של כחול לבן, אנחנו נעיד ברשימה של כחול לבן. אפשר להגיד את זה כגילוי נאות, אבל אני כאן בכובע אחר. לא, בסדר, אני רק אומר. אני לא אקח לרוני נקלט לסיטואציה, ולכן. נקלטתי לסיטואציה. אנחנו מדברים על פוליטיקה ולא על מהות בגלל הסיטואציה המורכבת הזאת. אבל אם אנחנו מסתכלים על אופציה שכולנו יודעים שהיא אופציה של ללכת שוב לבחירות, לא מחר בבוקר, אבל בקרוב מאוד, יש משהו שהוא שובר שוויון. והמשהו הזה התגלה באופן מאוד ברור, גם בפעם הראשונה וגם בפעם השנייה. וצריך לשים את זה על השולחן. שהוא? זה הציבור הערבי, 22% מהציבור הערבי, במידה ועוד 5% ממנו היו יוצאים להצביע. המצב היה שונה והייתה פה הכרעה. למה את חושבת שכחול לבן היו יושבים ברשימה המשותפת? והמטרה... את חושבת שכחול לבן היו יושבים ברשימה המשותפת? אני מיד אענה לך, אבל המטרה... זה לא מה שרלוונטי. מה שרלוונטי זה... אני אסביר. בזה שיהיו 53%... אני מבין מה היא אומרת, כן. 33% הצביעו מהציבור הערבי. זה החליש את נתניהו, וזה יצר מצב מאוד בעייתי שאין פה הכרעה. כן. עוד 5% יצביעו... יהיה גוש חוסם. כן. גמרנו. יש לנו... זאת אומרת, מבחינת ריישיו יש פה הכרעה, ואז... אפשר יהיה לדון גם בפוליטיקה ובהרכב וגם במהות. את טוענת, נגיד שהיו 15 מנדטים... לא, זה גוש חוסם. איזה גוש חוסם למי? לליברמן? אתה רואה את יועז הנדל וצבי האוזר? יושבים עם הרשימה המשותפת? אבל היא לא מגיעה לשבת עם הרשימה הערבית. גוש חוסם מבחור. יש לנו כאן את חבר הכנסת טלב אסנה. עוד מעט להיכנס וידבר על זה, כן. לשעבר, חבר הכנסת לשעבר טלב אסנה. וכן, התשובה היא חד משמעית. טוב, בוא נדבר רגע, רגע, שנייה אחת. כל אחד הרי בא לכאן, לא כי בנט הוא שר ביטחון, אלא כי... הייתה כוונה אחרת. היה נושא. רצינו לדבר למשל עם חבר הכנסת גרמן על הבריאות. על הבריאות. הנה, הגענו. כן. אז בואו ככה נעמיק במשבר, ככל יכולתנו וכל שהזמן נשאיר לנו, בסיפור הזה של משבר הבריאות שלא מניח לנו. אתה פותח עיתון, אתה כל יום, בצדק, רואה כותרת קשה. בעיקר ידיעות אחרונות. בעיקר ידיעות, בסדר. לא, לא, הם לקחו את זה לאג'נדה, כל הכבוד להם. כן, גם זקנים, גם תינוקות. מה קורה? כן, אנחנו קיימנו השבוע כנס בנושא של משבר הבריאות, והבאנו גם מנהל של קופת חולים, גם מנהלת של קומפלקס בילינסון, גם רופאים, גם יושבי ראש של איגודים ושל ארגונים, וכולם באו ואמרו דבר אחד, המצב הוא בלתי נסבל, וחייבים באופן דחוף לפתור אותו. אני רוצה להזכיר... המצב חמור יותר ממה שהיה בשנים האחרונות, נכון? זה לא כוננות חורף. המצב חמור, נקודה. המצב חמור, כולנו יודעים את המספרים, אנחנו יודעים את הצפיפות בבתי החולים, את מספר המיטות פר נפש, את מספר האחיות פר אלף נפש, את מספר הרופאים, ואנחנו יודעים את הדבר הבסיסי, וזה ההשקעה. ההשקעה בארצות ה-OECD שאנחנו, במדינות ה-OECD שאנחנו כל כך רוצים להשתוות אליהם, ההשקעה שם היא בממוצע 8.8% מהתמ"ג, מהתוצר המקומי הגולמי, בארץ 7.4%. ההפרש הזה של ה-1.3, 1.4, המשמעות שלו 18 מיליארד ש"ח. אנחנו יודעים למה?
בסדר, זה המצב. מה קרה? מה עושים לא נכון? מדינת ישראל פשוט בנתה על כך שאתה אורי ואת שרון וכל אחד מאיתנו וכל אחד מהצופים יוציא מכיסו וישלם עבור הבריאות שלו, אם הוא יכול. ומי שלא יכול, תהיה לו בריאות פחות טובה. הנה, כמו מה שקורה שם עם הביטוח הסיעודי. המדינה הכי הרבה ילודה במזרח התיכון, בכלל בעולם, יחסית ל-OECD. הממשלה. עם הכי הרבה ילודה, וכמובן הגיל שעלה. אני רק אסיים. חשוב לומר. הממשלה מובילה אותנו למעשה לשתי מערכות בריאות. תהיה מערכת בריאות אחת. שהיא לעשירים, שיש להם כסף, הם יוכלו לשלם ויקבלו בריאות טובה מאוד, ואלה שאין להם יצטרכו להיעלם. מה שאת מובילה אותנו, זה כבר קיים. זה קיים, זה יחמין. עדיין המערכת שלנו חיה מניסים, והיא באמת טובה, היא עדיין טובה. האחוזים שדיברת עליהם עכשיו, שהם פחות מה-OECD, לפני 10 שנים או 15 שנה, הם היו שונים? הפער הזה? לא, הפער הולך וגדל, כן. היו שונים, דרך אגב, מספר המיטות פר אלף נפש, מספר הרופאים. פעם היה לנו מספר רופאים בדיוק כמו ב-OECD. אבל זה עניין של אסטרטגיה. ההשקעה הולכת ו... לטווח ארוך. מה שקורה זה שהמדינה הולכת ומטילה עליך, ניר, את האחריות לבריאות שלך, וההשקעה הציבורית הולכת וקטנה, בעוד שההוצאה הפרטית הולכת וגדלה. וזה נעשה בעשר השנים, הולך ומחמיר. אם פעם זה היה 30-70, 30% אנחנו הוצאנו הפרטי ו-70% הציבורי, היום זה קרוב ל-40-60, וזה הולך ומחמיר. שאלת כי חשבת שבתקופה של נתניהו הכל השתפר. לא, כולם פה פוליטרוקים שיש להם אינטרסים, סתם שואלים שאלות. למה? אין אף אחד פה שהוא פוליטרוק. הכל בשביל שאול שאלות. מי שקפץ ראשון אולי יש לו מה להסתיר. רק רציתי להבין אם בעשר השנים האחרונות משהו השתנה מבחינת, באמת, זו פשוט שאלה נורא פשוטה. לפני נתניהו, הפער שציינת עכשיו בין ישראל ל-OECD היה שונה? אני חוזרת ואני אומרת לך, היחס בין ההוצאה הציבורית לבין ההוצאה הפרטית הולך ומחמיר לרעת הפרטית. זאת אומרת, אתה ואני מוציאים, כשיש לנו, הרבה יותר אנחנו מוציאים הרבה יותר פרטי. עבור הבריאות שלנו, בעוד שהממשלה מוציאה הרבה פחות, ומה קורה? אז יש גירעונות, יש 3.5 מיליארד. הממשלה מוציאה פחות או שהאוכלוסייה גדלה? האוכלוסייה, את יודעת שכל ועדה... מוציאה פחות פר אדם. כל ועדת בריאות שעשתה, כל ועדה של הכנסת של הבריאות, התחילה בזה שאחוז הילודה הכי גבוה פה, ותוחלת החיים התארכה, ולכן צריך להשקיע יותר ולא משקיע יותר. האוכלוסייה גדול. מי יחזית למדינות האור? אבל צריך לזכור את זה. ודאי שצריך. האוכלוסייה שלנו מיולדים 1.5, פה יולדים 4. אני רק רוצה לסכם לומר שיש גם באמת בעיות רבות, אבל כל הבעיות נגזרות מכך שלא משקיעים. צריך היום להשקיע. אנחנו, דרך אגב, בכחול לבן הבטחנו שאנחנו נשקיע 12.5 מיליארד שקל. הנה, הבחירות התחילו. במערכת הבריאות. לא, אנחנו הבטחנו את זה. טוב מאוד, לפחות יש להם אג'נדה בזה. וזה מה שצריך לעשות, להשקיע במערכת הבריאות, לא בשנה. אוקיי. אגב, זה... שלוש וחמש שנים. שנייה, אנחנו חייבים ללכת קדימה. את איראן, למשל, הבאנו בעניינים של איראן. אני רואה את בנט עכשיו נכנס למשרד, רואה 400 ניירות, על כל אחד כתוב איראן, איראן, איראן. תן לו את סלם בנו, בוא נעזור. לא נכנס לפני כן. בוא נעזור. ציור של נחש ועם ראש הנחש. כן, נכון. ונתניהו בטלוויזיה שכל מה אומר לו איראן, איראן, איראן. טוב, אבל האמת שאיראן זה שיח לא רק אצלנו, זה שיח מאוד גדול עכשיו בכל העולם, נכון? כי אנחנו מדברים על זה, איראן אומרת שהיא הולכת ומתעצמת ומחזקת את העניין הגרעיני שלה, גם היא פורשת מההתחייבויות שלה בהסכם הגרעין. בעצם אנחנו הולכים פה לאיזושהי דרך ללא מוצא, לא? כן, קורים הרבה מאוד דברים, ורק חלקם זוכים לכיסוי הראוי בתקשורת, כי התקשורת מתעסקת בדברים אחרים, ואני חושב שגם הקבינט, גם ראש הממשלה, גם השרים, עסוקים הרבה יותר בדברים לא חשובים מאשר בזה. אבל, רמזתי לזה קודם, אני חושב שאחת הבעיות זה השיח הציבורי הישראלי בנושא האיראני. מי שמסתכל מבחוץ רואה כמעט מונוליטיות. אז בוא תהיה אותנו. ליכוד, כחול לבן, כולם מדברים אותו דבר. כן. כולם אומרים, יש איום, האיום הוא קיומי, התשובה היחידה שניתן לתת לאיום הזה היא תשובה צבאית, עכשיו אנחנו לבד. אגב, אפילו מפלגת העבודה והמחנה הדמוקרטי מדברים אותו דבר. עכשיו אנחנו לבד, לכאורה יש עבודה לעשות ואנחנו צריכים לעשות את העבודה, והנה עכשיו, כמו שאמרת, יצרפו לזה, בנט יושב בקורסת שר הביטחון, מצוין, everything falls into place. כן, יאללה איראן. אז אני רוצה לתת איזשהו קונטרה לדבר הזה. ראשית, איראן לא איום קיומי. כמה מטובי המומחים, גם בעולם, וגם אמנם מעטים, אבל הטובים שבהם בישראל, יודעים לומר שזה לא המצב. ואין לנו זמן עכשיו להרחיב מה זה בדיוק איום קיומי. אבל בוא נאמר שאבות אבותינו כבר דאגו למצב שבו לא ניתן יהיה באמת לייצר איום קיומי על ישראל. לא איראן ולא אף אחד אחר. לא במובן של
השמדת ישראל. כן, אבל עדיין, פגיעות אוכלוסייה, סיטואציה קיימת. אחד, לא איום קיומי. שתיים, איראן היא לא רק בעיה של ישראל. אני חושב שאת זה כן מבינים. איראן היא גם בעיה של סעודיה. גם הרבה לזכותו של נתניהו. אני חושב שדווקא הדבר שנתניהו עשה בנושא האיראני זה השגיאה הגדולה ביותר שהוא עשה, עוד לפני השגיאה האחרונה של דחיפת טראמפ החוצה מהסכם הגרעין, היא העמדת ישראל בפרונט של האיום הזה. זאת הייתה טעות שגדולים וחכמים, כמו אריק שרון למשל, הזהירו מאוד מפני הדבר הזה ונמנעו ממנו. איפה האירופאים בכל הסיפור הזה? כי אם האירופאים היו מצטרפים לטראמפ, אז אולי הייתה כל המשחק היה נראה היה ברור שהאירופאים לא הצטרפו לטראמפ. האירופאים אמרו מלכתחילה שהם רוצים לדבוק בהסכם הגרעין. זה לא, זה גם אינטרס אסטרטגי. זה הבנה עמוקה ונכונה של האירופים, של הסינים, של הרוסים ושל הדמוקרטים בארצות הברית, וגם של הממסד הביטחוני בארצות הברית. ה-CIA, ה-State Department, הפנטגון וכו', שהפתרון הנכון לבעיה של הגרעין האיראני גולם בהסכם הגרעין. כן. אין הסכם יותר טוב מזה, ולא יהיה גם. אוקיי? זה עוד אשליה שמנסים לטעת בנו. כן? נלחץ אותם, מקסימום פרשר, וזה יביא להסכם טוב יותר. כן. לא יהיה הסכם טוב יותר. כן. אנחנו נמצאים היום במצב פחות טוב ממה שהיינו. מצב של אין הסכם בכלל. מצב שבו ההסכם עדיין, כן, נקרא לזה תלוי על בלימה, לא, כן. הוא עדיין מקוים במידה, הוא יותר מקוים מלא מקוים, אוקיי? כן. גם לידי האיראנים, גם לידי הסינים, גם לידי הרוסים. כן, למרות שהאיראנים אומרים לא, שבוע. לא, אז מה עכשיו ישראל צריכה לעשות? יש הפרות של האיראנים בנושא הגרעיני שכולם מסכימים להם. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו. אני נגיד, חולק עליך רק על ההנחה הראשונה, בוא נגיד שאנחנו לא רוצים שאיראן יהיה גרעין. בסדר? לא חולק עליך. אנחנו לא רוצים שאיראן יגרעין. אבל אחד הדברים שמדהימים שאורי אמר, שצריך לתת קרדיט לנתניהו בנושא איראן. מה נתניהו עשה בנושא איראן? הוא הצליח בכישרון גדול מאוד לשכנע את ארצות הברית לסגת מהסכם הגרעין, נכון? כן, לא, עוד לפני. שנייה, תן לי סיינת. אני דיברתי עוד לפני זה. הוא שם את איראן? שם את איראן על פרונט, אוקיי. עכשיו, כשטראמפ פרש מהסכם הגרעין, ההנחה של נתניהו הייתה, שאם איראן תתקדם לגרעין, מה יקרה? כן. טראמפ יתקוף, נכון? כן, כן. מה טראמפ עשה? נכון. לא עשה כלום, בסדר, נו. טראמפ בעצם לא רק שהוא לא עשה את זה, הוא הלך לכיוון איראן, השאיר את נתניהו לבד. עכשיו, אם נתניהו... לא רק זה, אתה רואה את התקופה בסעודיה שלא הייתה תגובה. אם נתניהו אין שום רצון לתקוף, והוא לא מסוגל לתקוף, מה שהוא עשה עם איראן, זה השגיאה הכי גדולה שראש הממשלה עשה פה ב-15 השנים האחרונות. כן, שוב אתה מדבר על המהלכים האחרונים. אם הוא מוכן לתקוף, אז אני אומר, אם אתה מוכן לתקוף, סבבה, כל הכבוד, בוא תראה אם אתה תוקף. אם אתה לא מוכן לתקוף, מה עשית? ביטלת את הסכם הגרעין, לאיראן יש עכשיו רצון ללכת לגרעין וגם יכולת. ארצות הברית לא מתערבת כי טראמפ דפק אותך, בוא נגיד את האמת, הוא אף פעם לא היה בן ברית לזה, הוא לא רוצה... איך תדע מה טראמפ יעשה בך בבוקר, אבל... כל מה שנתניהו צריך להגיד לסיום משפט נכון, להקשיב למה שטראמפ אמר בבחירות, הוא אמר, אני לא אערב את ארצות הברית במלחמות חוץ סתם, ונתניהו ניסה לדחוף את טראמפ, שהוא, אני מצטער להגיד, שהוא לא פרייר בנושא הזה, למקום שטראמפ לא יגיע, ועכשיו נשארנו לבד מול איראן, עם הפרות של איראן בנושא הגרעיני, ולנו אין שום תשובה. ואתה אומר שנתניהו הצליח בזה? לא, אני דיברתי על המהלך האחרון, אני דיברתי על עצם העמדת איראן כאויב גלובלי, עולמי, גדול. זה לזכותו של... ועכשיו? בסדר, תשמע, חיים משתנים, ואתה גם מה יעשה טראמפ אחר בבוקר? מה? מה יעשה טראמפ פחר בבוקר? בנושא איראני? בכלל. שום דבר. שום דבר, אתה לא יודע, נכון? שום דבר. רגע, אני רוצה לחזור לאיראן. איראן, איפה עכשיו ישראל עומדת בנקודה שאנחנו נמצאים מול איראן, ומה אנחנו כן צריכים לעשות? אז אכן אנחנו במצב פחות טוב ממה שהיינו, גם בתחום הגרעין וגם בתחומים אחרים. הדבר הראשון שצריך לעשות זה לא להעמיד את עצמנו בפרונט, ולא להציג את הבעיה כבעיה שהיא רק בעיה ישראלית-איראנית, אלא לחזור לגישה שאפיינה את כל ראשי הממשלות לפני נתניהו. גישה קואליציונית. צריך לחזור ולדבר עם האירופים, ונתניהו פחות או יותר ניתק איתם את היחסים, גם בנושא האיראני וגם בנושאים אחרים. צריך לדבר גם עם אמריקאים שהם לא טראמפ, עם הצד הדמוקרטי, עם הממסד הביטחוני, שאנחנו עושים את זה פחות ופחות, עם הדמוקרטים אנחנו במשבר, ובממסד הביטחוני גם יש בעיות. צריך גם לדבר עם הסינים ועם הרוסים, עם כל הבעייתיות שבדבר, כי יש לנו כן מכנה משותף איתם. אף אחת מהמדינות האלה... ברוסים אנחנו מדברים, לא? כן, אבל לא בנושא, לא בנושא של הגרעין ולא בצורה תכליתית. לא, אני הייתי בפגישה של... הייתי בבית של פוטין, כשנתניהו ופוטין נפגשו. מה היית עושה עכשיו? אם האינטרס של כולם זה שהאיראנים לא יפרו את ההסכם לכיוון הגרעין, מה היית עושה מחר? הייתי מוצא את המתווך שמסוגל להחזיר את האמריקאים והאיראנים לשולחן המשא ומתן, ויש כמה מתנדבים כאלה, גם הצרפתים, גם האומנים אחרים. הם עובדים על זה, אבל בינתיים לא מצליחים. יכול להיות שאתה יודע, אני אתעורר מחר וזה יקרה. אבל זה הדבר השני שצריך לעשות, ובמצב הזה ישראל לא רק שלא צריכה להתנגד, היא צריכה להסכים. אתה אומר שנתניהו מפריע לתיווך כזה? כן.
כן. חד משמעית. אם תשאל את מקרון, האם נתניהו בצד שלו או בצד השני... הסכם כזה יותר טוב לישראל? לא, אתה קצת נראה לי, אם מגזים בהערכה שלך לנתניהו, אם טראמפ, שהוא נשיא בלתי צפוי, היה רוצה לפגוש את רוחני בתיווך של מקרון, שכבר ראינו שהיו ניסיונות לזה, אז הוא היה עושה זה גם בלי נתניהו. קצת נראה לי overrated. לא אמרתי שנתניהו... לא, אתה אמרת לפני שנייה שנתניהו עומד... אמרתי שמה שהוא צריך... בפתח של עניין כזה. נראה לי... לא, אני הייתי תומך נתניהו, אני אמר בפאנל הזה. אבל אני אומר משהו הפוך. שנתניהו צריך להתחנן לטראמפ, שיפגוש את האיראנים ויחזור להסכם הקודם, כי כרגע המצב הוא שהאיראנים מפירים את ההסכם לכיוון הפצצה, ולנו אין שום תשובות, אנחנו לא רוצים לתקוף. כן, זה בדיוק שהוא אמר, אני מסכים. רגע, רוני, אני באופן משונה רוצה לחבר בשני הנושאים האחרונים שנדונו פה, וזה הבריאות מצד אחד ואיראן מצד שני. כן. אני מסכים עם איראן. בעניין של החשש יתר שקיים במדינת ישראל, ישראל לא נמצאת בסכנה קיומית, ולכן אני רוצה, הולך להגיד משהו שמאוד לא פופולרי, כדי למלא ובצדק את שאיפותיה של יעל גרמן וגם שאיפותיי וגם שאיפותיו של כל אדם ישראל, כדי שבאמת כחול לבן, אם ימשלו, יוכלו לתת, להשקיע 12 מיליארד שקל בבריאות, צריך לקצץ בתקציב הביטחון. ואני חושב שבסך הכל, אם אנחנו מנקים את המוץ מן התבן, אפשר לקצץ בתקציב הביטחון, ואני חושב שאיכות ואתה חושב שכחול לבן, שאני רוצה להזכיר לך מי עומד בראשם, יסכימו לקצץ בתקציב הביטחון? סליחה, התפקיד שלי כרגע זה להגיד מה אני חושב שצריך לעשות. ממתי הפוליטיקאים עושים מה שאני רוצה? לא, אבל צריך אומץ לב להגיד את זה ביום שבנט נבחר להיות שר ביטחון. ממונה להיות שר ביטחון. תודה. אני רוצה להגיד דבר אחד. אני חושב שזה לא משנה מי ינהל את המדינה, כולם צריכים להתקסים. אני רוצה לחזק את דבריה של יעל גרמן. כשאתם מסתכלים, למשל, על תוחלת החיים של תושבי ישראל, במרכז, לעומת תוחלת החיים של תושבי ישראל בפריפריה, יש פער של 4-5 שנים, זה מדינה אחרת לגמרי. עצוב מאוד מאוד מאוד. הרופאים והאחיות במדינת ישראל הם מצוינים, אבל כשאתה מחכה חצי שנה לתור ל-MRI או לבדיקה אחרת, זה בלתי אפשרי לחלוטין. גם תור רופא רגיל, גם בנושא הרווחה וגם בנושא החינוך. כן, אבל אתה מבין שאי אפשר לקצץ בתקציב הביטחון, לא רק שאי אפשר, אבל אני אגיד מילה אחת, אני לא יודעת מי מכם נחשף לבקשה בקשות עכשיו, ורגע, שנייה, ולהעברות הכסף בוועדת הכספים שאמורות להיות לתקציב הביטחון. זה נורא יפה מה שאתה אומר, אני רק אומרת, קצת לא מציאותי. אז אני רוצה להגיד לך ככה. קצת לא מציאותי. רגע, אני... אני פה, אז אני אגיד מה אני אומר. אוקיי, משורר פה. זה סדר. אז אני רוצה להגיד דבר אחד. יש הבדל בין זה שהממשלה וראשי מערכת הביטחון מייצרים פאניקה, ולכן נותנים להם עוד ועוד ועוד כספים, לבין המצב האובייקטיבי שלפי דעתי, כבר משך שנים כל הזמן תוכנים לנו שזה אסון, ועומדים לחסל אותנו וכדומה. הלו, צריך גם לחיות פה. אוקיי, עכשיו... אני רק מבקשת... משפט אחד אתם נשארים איתנו, כן. אני כל כך מסכימה, הרי זה הכל עניין של סדרי עדיפות. אוקיי. סדר, מערכת הבריאות חייבת להיות בסדר עדיפות גבוה לא פחות מאשר הביטחון. מערכת הבריאות שומרת עלינו מהרגע שאנחנו נולדים עד הרגע שאנחנו עוסקים. אבל ראשי המפלגה שלך הסכימו שזה יבוא על חשבון תקציב הביטחון? ברור לך שזה לא יקרה. כתבו במצע, הם היו היחידים שהתחייבו על תוספת של 12.5 מיליארד. אבל הם לא חושבים את זה. עדיין, בגלל הרגע שלהם, אני קצת בספק. 38 דקות דיברנו על כל הדברים האלה. מילה אחת לא הוזכרה פה, פלסטינים. כן. לפני 10 שנים, 15 שנה, דיון כזה, חצי היה מדבר על פלסטינים. אף אחד לא אמר מילה על זה שקיימים פלסטינים בעולם. שזה אנחנו פה עושה דרך אחרות. נגיע גם לזה, ניר. נגיע גם לזה. נגענו לך, זה מדהים. זה בפורום כזה כבר לא מדברים על הפלסטינים. שנייה, שנייה. עכשיו, תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן, תודה רבה רבה. ואנחנו מצטערים שלא דיברנו על כל מה שרצינו לדבר, אבל יש חדשות. שבוע הבא. כן, שבוע הבא. סגר. טוב, לפני 30 שנה. כן, בדיוק 30 שנה, מחר. כן? נפלה חומת ברלין. נפלה חומת ברלין. הנה הדיווח יגאל רום היה, אז שליח רשות השידור. הדיווח של היום למחרת. יום למחרת, הנה. בכל פינה בעיר אפשר לראות היום מחזות כאלה. תושבי מזרח ברלין בכלי הרכב שלהם זורמים למערב. מזרח גרמנים מחפשים היום את דרכם לראשונה בברלין המערבית. אנחנו ברחוב אינוולידן, אחד ממעברי הגבול בין מזרח למערב. בכל האלפים האלה תושבי מזרח גרמניה חיכו ליום הזה 28 שנים. וכאשר הוא בא, הם חסרי מילים
לתאר את הרגשתם. נא ויביאן שוב, כן. unwahrscheinlich, ja. Das kann man überhaupt nicht fassen, ja. Man begreift es überhaupt noch nicht, was hier passiert, ja. Dass man mit einem Schlag sogar ohne Kontrolle hier durchgehen kann, ja. Ich glaub's jetzt noch nicht. Was kommt jetzt? Was kommt next? Also für mich, vielleicht erlebe ich es nicht mehr, für mich kommt als nächstes die Einheit Deutschlands. שער ברנדנבורג הוא הסמל לחומת ברלין. כאן נערכה היום מסיבה עממית מאולתרת שכמוע לא זוכרים כאן. בעצם חגגו כאן הכל את נפילתה של החומה, הסמל הסנו ביותר בגרמניה. כל מי שיכול מטפס על החומה להציץ לצד השני, וגם שם המחזה דומה לגמרי. Ich bin sehr erschüttert und ergriffen und es ist toll. Es kam mir wie... Ich weiß nicht, wie ein Märchen vor gestern. Ich war mit Leuten zusammen und jemand kam in den Raum rein und sagt, die Mauer ist offen. Und es war wie, ich weiß nicht, als ob der Onkel aus Amerika oder als ob einem jemand 500.000 Mark geschenkt hätte oder sowas. Ich finde es ganz toll. אין ספק לאיש מהנוכחים כאן שזה מוכרח לבוא, במוקדם או במאוחר. אולי זה יפתיע, כמו הצעד שנעשה אתמול, לפתוח את הגבול בין מזרח למערב. אבל זה צעד בלתי נמנע, והוא יהיה המהפכה האמיתית שתביא בסופו של דבר לאיחודן של שתי הגרמניות, לפתיחתה של גרמניה המזרחית כלפי המערב. יגאל רום בשער ברנדנבורג בברלין. טוב, זה בדיוק מה שקרה. כן, נכון, נכון. ברלין כמובן בירת גרמניה, הגרמניה היום. 30 שנה לעניין הזה. ודיברנו קודם, את יודעת, מה, קיצוץ אי אפשר לקצץ, אי אפשר ככה. אם אפשר להפיל את חומת ברלין, הכל אפשר. אפשר לעשות. נכון. עכשיו באמת השאלה, אם אנחנו נשדר פה את שידור הבוקר לבחירות השלישיות. שאלה מאוד מעניינת, אני אומר לך. אין לי ספק היום, נכון. אנחנו כאן כדי לשדר שידורי בוקר של בחירות. שרון, זהו, ככה. שזה גייסו אותנו. זה הסכם החדש, זה המטרה. טוב, אנחנו רוצים... ליום הבחירות. הנה אחד שהיה איתנו בכל השידורים. טלב אסנה, שלום לך. שלום, שלום. ערב טוב. טוב, קודם כל, התגובה שלך לסערה הפוליטית האחרונה, מינוי בנט לשר הביטחון. תשמעי, מתחילים לשחק כמו בבייס. בחירות הקודמות לא עבור אחוז החסימה. היום שר ביטחון, וראש הממשלה, לדעתי, נוהג מי שקודם זוכה. אז עכשיו נתן שר ביטחון. כן, מי שקודם זוכה? לא היה פה איזושהי... מי שמשתלב אל העברת צילה. וכנראה שעוד מעט יעשה הפרטה, גם יעשה רוטציה לליברמן. הוא מוכן למכור את הכל, בלבד דבר אחד, שהוא לא מוכן לוותר, לא לוותר על תפקיד של ראש הממשלה, עד שידע את מעמדו. אבל הדבר המוזר ביותר, על מה הוא מעמד לדין, ולעומת זאת הוא כבר גרר את המדינה מסיבות אישיות, אין שום סיבה אחרת, למערכת בחירות אחת שעלתה בערך 2 מיליארד שקל, ועוד מערכת בחירות שתעלה עוד 2 מיליארד שקל, שזה מתקופת הציבור, עוד לפני כמה דקות דיברתם על משרד הבריאות, ולדעתי המתים מהמצב הבריאות העגום, הוא הרבה יותר מהמתים במלחמות ישראל. תראי מה עושה ראש הממשלה. תגיד, אתה הרי את העניין הזה של ממשלות, איך זה נקרא, מיעוט או ממשלת... רבין שעלתה. נכון, רבין שעלתה עם גוש חוסם, אתה מכיר היטב. אני הייתי שם. אתה היית שם. אז מה הסיכוי אם זה יקרה עכשיו? אני לדעתי... יחד עם ליברמן. אני לדעתי, אני לא חושב שליברמן, ליברמן הוא משחק את המשחק של ליברמן, כמו שנתניהו משחק את המשחק של נתניהו. אבל במערכת הפוליטית הישראלית זה יש דבר שהוא מוזר קצת. הרוב בקרב העם הוא בעד ממשלה של מרכז שמאלה. אלא שאחוז ההצבעה שלהם הוא נמוך. בממשלת רבין היה המפלגת העבודה 44, ומרצה היה 12 מנדטים, ביחד 56, ואנחנו שלושה חדש, שני מנדטים של מדע, 61. לדעתי, היו גם מנהיגים שקיבלו החלטות רבין, ששיתף את הציבור הערבי. אבל אז עם רבין היה הסכם, נכון? אנחנו מושם הסכמים ממש. רבין היה הסכם שאנחנו תמכנו. מחוץ לממשלה, אבל מחויבים בהסכם לתמוך. המחויבות לגבי ההסכם הזה, שהיה מחוץ לקואליציה, היה יותר חזק ממפלגות שנכנסו ויצאו, למשל, כמו ש"ס או אלכס גולדפרב או אחרים, שנכנסו, אבל המחויבות שלנו הייתה עקרונית. אז יש סיכוי למשהו בסגנון הזה גם היום? מה שאני חש, שהציבור הערבי ילך ואחוז ההצבעה ילך ויעלה. היה 52, עלה ל-62, אני לדעתי אתקרב לבחירות. אתה מדבר על בחירות שלישיות. כן, בשנת 99 זה היה השיא, הגענו אז בערך ל-72 אחוז הצבעה. וראו, מאז 76 עד היום, פעמיים הימין איבד את השלטון. זה היה 92,
ומי, שותפות ומי, ערבית יהודית, וגם ב-99, גם כן כך. בזמן של ברק. כן. ובלי שותפות ערבית יהודית אין שום סיכוי. כנראה שהערבים הם שיצילו את מערכת הבריאות בישראל, והערבים הם יצילו את הדמוקרטיה בישראל. אם יהיו בחירות אישיות, גם הערבים משתמשים במערכת הבריאות הזאת, כן? איך? גם הערבים. בתור רופאים שם, אבל גם רופאים. השירות, התקציבים של היישובים הערבים הם על הפנים. אם יהיו בחירות אישיות, למי יצביע הציבור הערבי? לא, אז אין ספק. אני לדעתי... ברור שלגנץ. 99% יצביעו לגנץ. תשמע, אבל בכאלה כמויות... לא, אבל אם יצביעו או שהם לא יצביעו, זו השאלה. אני חושב שאחוז ההצבעה יהיה נמוך. אם היו בחירות ביחד של כנסת וראש ממשלה, אחוז ההצבעה יהיה מאוד גבוה, כמו ב-99. אבל אם תהיה הפרדה, זאת אומרת, משאירים את הכנסת, מצביעים רק לראש ממשלה, אין את המוטיב לצאת ולהצביע, תהיה, אבל נמוך. כי אתה לא מצביע לחבר הכנסת שלך. כן, ואני רוצה להגיד לכם, לגבי כל לבן, הציבור הערבי עושה הבחנה. בין גנץ, שהוא נתפס מאוד טוב ברחוב הערבי, לבין השותפים שלו, בוגי יעלון ואז יהודי. נתפסים לא טוב, אלא שמשפט אחרון, שלדעתי גנץ גם כן התקדם, חל שינוי, הנכונות לשיתוף, הוא צריך להיות רבין, כמו שהיה אמר בכיכר רבין. רבין היה מאוד אמיץ להגיד שותפים. הגיע הזמן לשותפות ערבית-יהודית. לא אם ובלי, אלא ביחד ללכת. רות, בבקשה, תשאלי. אני חושבת, ואני אשתדל להיות אובייקטיבית ככל שאני אוכל, שהאומץ של גנץ והאמרות שלו הן משמעותיות, אבל בואו נשים את זה רגע בצד. אני חושבת שחלה איזושהי הכרה, סוג של עלייה בתודעה בקרב הציבור הערבי, והם לוחצים את נבחרי הציבור שלהם בהתאם, שרגע, רגע, רגע, סכים. זה לא כמו שחשבנו, שאין לנו באמת השפעה על מה שקורה בשלטון המרכזי, רק בשלטון המקומי. אנחנו באמת יכולים לעשות משהו. אנחנו רוצים להיות חלק מהמשחק, ואם אנחנו נצביע... זה הסיבה שאחזה הצבעה. בדיוק. אבל אם אנחנו נצביע קצת יותר, אנחנו יכולים לשנות את כל העניין. אני מסכים איתך, אני... והיום יש באמת הכרה עולה. זה לא היה בפעם הראשונה, זה היה הרבה יותר בפעם השנייה, ואני מאמינה שבפעם השלישית זהו. אני רק רוצה להשלים מה שזה לא יהיה אישיות. רוצה רק להשלים מה שאמרת כאן. אני לא בהכרח מסכימה. כי אני לדעתי... אם לא תהיה ברירה. הציבור הערבי הוא אשר כפה על ההנהגה להשתנות. זה לא ההנהגה הובילה את הציבור הערבי שהוא... שכת את השאלה. והדבר השני, זה הגיע מלמטה. לדעתי, בלד שקצת הפריעה, לדעתי... ינסו להוציא אותם מחוץ לרשימה המשותפת. היום המגמה היא ללכת לכיוון שותפות. ואם עכשיו מדברים על הפלת החומה של ברלין, הגיע הזמן להפיל את החומה בין אזרחים בתחום הפוליטיקה. יש שיתוף פעולה בעסקים, יש שיתוף פעולה בין עבריינים, רק פוליטיקה, יש ערבים ויש יהודים. הגיע הזמן לשיתוף פעולה אזרחי. אני יודע שיש כעס ברשימה המשותפת על ברלין. ניר, בבקשה, תשאל. יש לי שאלה, ואני מבקש תשובה כמה שפחות כפוליטיקאי, כי זה מעניין אותי באמת. לפני שבוע היה ערן עם ראש עמותת סיכוי שסיפר על ההשקעות של ממשלת נתניהו בחברה הערבית. והמספרים נראה לא משקרים, ואני יודע שאתה יכול להגיד תמיד שברור שכל המסכים שהתקציבים צריכים להיות שווים. אבל איך אתה מסביר את הפער הזה בין ההשקעה של נתניהו בחברה הערבית, שתגיד מה שתגיד, הוא עשה יותר מראשי הממשלה קודמים אולי, לבין העובדה שהקמפיין, ההסתה שלו נגד הערבים, גם בבחירות, גם בין הבחירות, הוא קונסיסטנטי כל הזמן. זאת אומרת, אם אתה מנתח את נתניהו, בטח ישבת איתו ודיברת איתו על זה, נכון? ישבת איתו בפגישות, כן. אני מניח. אני ישבת או לא? נתניהו, בפגישות. היה לנו פגישות. אז איך אתה מסביר את הפער הזה? פשוט מעניין, באמת. אני חושב שאת העניין של התקציבים, זה גורם אחד. אבל המערכת היחסים לא נמדדת רק בתקציבים. אני מבין, אבל איך אתה מסביר את ההשקעה? אני יכולה... אני חושב, אני מתוך היכרות שלי, ואני יצא לי גם כן לסייר איתו, ופעם היינו בסיור ביישובים בנגב, הוא הזמין אותי להתלוות אליו לסיור ביישובים במועצות המקומיות, וחזרתי במסוק איתו לכנסת. הוא אדם נמרץ מבחינת השיח, והוא יכול לפגש עם אנשי מרץ, ואם ירוצו מרוצים, הוא נפגש איתנו ואנחנו נצא מרוצים. אבל הוא איש ימין. אני לדעתי, מבחינת התקציבים, זה כל העניין של הסכם ה-OECD וכל המחויבות לסגירת פערים, אבל השיח שלו והתומכים שלו והציבור שלו הוא בימין. אם מחר יבטיחו לו השמאל, אנחנו הערבים, הרשימה המשותפת, תבוא ותבטיח לנתניהו, אנחנו איתך, וכנגד זאת לעשות הסכם. וזה קרה בכל הזה. אני חייבת להגיד לך על זה משהו. אני חייבת להגיד לך משהו על זה. השותפים שלו, של המתנחלים,
השותפים המשמעותיים בכנסת הקודמת, סליחה, שנייה רגע, ארבע שנים היו רשימה משותפת, היו שותפים, לא סתם הושקע 15 מיליארד שקל במגזר, והיא לא קשור ל-OECD. רגע, רגע, אבל היא לא הגיוני שאי אפשר לסיים במשפט. ה-OECD לא קשור, הייתה תוכנית שנייה של השקעה במגזר הערבי. השותפים הטובים להעביר חוקים מרווחה בריאות היו במגזר ערבי. נכון. אבל כשדיברת עוד לפני רציתי להעיר לך. הבעיה זה לא רק נתניהו והסתה. גם אצלך חברי כנסת של הרשימה המשותפת נפגשים עם משפחות של מחבלים, לא לשכוח את זה, נפגשים עם אנשים, אני לא רוצה להזכיר לכם את באסל גטאס ומה שעברנו איתו בכנסת. לא צריך להתאמם פה. נכון שאנחנו יש שותפות מלאה. מי מתאמם? ואני אומרת לך, אני עשיתי הצעות חוק מדהימות עם חברי כנסת של הרשימה המשותפת. אבל יש ויש, וחבר כנסת כמו עופר כסיף, שכל יום שהוא יושב בכנסת, סליחה, בוודאי, אבל על מה אנחנו מדברים? לא סתם, אתה אומר שראש הממשלה מסית כי הוא בימין, אז בואו לא נתבלבל. גם אצלכם צריך לבדוק מה קורה. השיעור עופר כסיף קורא קנגסים לצה"ל. לחם הקיום של פוליטיקאי, הם לא יוצרים מחלוקות, תקשיבי לי. אם בכנסת את תשבי ותהיי נחמדה, התקשורת לא תקשיב אלייך. אף אחד לא ידע שאת קיימת, ולכן התקשורת, אתם, התקשורת מעברת המוזכם על דעתם, וחייבים להציג, וחייבים ככה לצאת גם כן בהצהרות בומבסטיות, אבל מה שאני רוצה להגיד... אבל מה אתה אומר שההצהרות שמירב מדברת עליהן זה רק בשביל לפרוצת לב התקשורת? איך? אתה אומר שהדברים שמירב דיברה עליהם זה רק בשביל לפרוצת לב התקשורת? יש, הפוליטיקה, פוליטיקה של מחלוקות, אחרת לא צריך מפלגות, הם כולם מסכימים. לא, זה לא מחלוקות, זה דברים שבבסיס שלכם אתם לא יוצאים חוצץ בצורה רצינית. אבל הרשימה... לא במחבלים, על באסל גטאס שהשתחרר. אז מה, באסל גטאס, חבר כנסת אחד תקופה קצרה, אז גם יש היה ראש ממשלה בישראל שנשמע, והיה נשיא שנשמע, אז יש חבר כנסת שעשה טעות. אבל ברשימה המשותפת, בכלל, בגדול, המחויבות שלהם לערכים דמוקרטיים, לשלטון החוק, לבית המשפט העליון, המחויבות לשלום, לצדק חברתי, לשוויון אזרחי, לכל הדברים הבסיסיים, לצד שני חוק הלאום, שמקומם את הציבור הערבי, שיוציא את האזרחים הערבים מחוץ להגדרה של אזרחי המדינה. חברים, זה דבר איום ונורא. טלב, שנייה, שנייה. אנחנו הבאנו אותך הרי כדי לדבר על אלימות במגזר הערבי, אבל תשובה, כל מה ש... באמת, הפוליטיקה יש לנו גם בעניין. המציאות, המציאות, זה חלק מהעניינים. אבל אלימות היא חלון הראווה של המאבק במגזר הערבי בתקופה האחרונה, נכון? מאוד, מאוד, מאוד. אתם מרגישים שמשהו משתנה, זאת אומרת, לפחות על פי ההצהרות של שר המשטרה, של השר לביטחון פנים. איזה באיזושהי צורה? משהו זז? אתה ממש מחזיר אותי לדבר הבוער, הדבר הכואב ביותר. זאת אומרת, בתחילת השנה זה 81 הרוגים שכולם צעירים. זה משפחות שנהרסו. כן. וזה דבר... העורך מדקן, אומר 82, צר לי, אבל... 82, כן. אם אומרים מספרים, כן. כן, וזה הפך להיות הנושא הבוער יותר חשוב מכל דבר אחר בציבור הערבי. עכשיו, מה קורה? ולמה זה קורה? הנתונים אומרים... שהציבור הערבי שהוא 20% מאזרחי המדינה, הם נמצאים על פחות מ3% שטח המדינה. יש מצוקת דיור קשה, יש אבטלה, 60% מהמשפחות הערביות מתחת לקו העוני. אחוז האבטלה פי 4 מאשר הממוצע במדינת ישראל. והדבר הנוסף, האזרחים הערבים, החברה הערבית נמצאת גם כן במשבר, משבר מאוד קשה, המעמד של ה... האבא בבית, המעבר של המכובדים, המעבר לאינדיבידואליזם במקום המשפחתיות, וגם נחשפים לחברה הישראלית. אתה בתוך היישובים שלך, בחברה כפרית. ביישוב שאתה גר בו, אתה בזה. אתה עובר שני מטרים, אתה נמצא בעולם אחר, גישה אחרת. מצד שני, הייתה לי שיחה, המפקד מחוז, ואז אני שאלתי לו, איך יכול להיות שהגופה, מצאו גופה של... יהודי בכפר קאסם, באזור התעשייה של כפר קאסם, בבוקר יום אחד, ותוך 48 שעות כבר מצאו את הרוצחים. רוצח. באיזשהו מחנה פליטים ליד שכם. ואמרתי, איך אתם מצליחים תוך שעות למצוא את לפענח מקרי רצח כזה? מצד שני, בנצרת, ברהט, אתם לא מצאים את המשוואה. אז הוא אומר לי, תשמע, במקרים כאלה, השבק מעורב בחקירה, להשבק מועמדים אמצעים בלתי מוגבלים. אבל במקרים של הקורבנות הערבים, זה עבירה, זה נושא פלילי של המשטרה, אמצעים מוגבלים. לכן צריך א', עניין של ענישה, ב', איסוף הנשק, ג', עניין של
פענוח מקרי הרצח, כאשר מי שרוצח ידע, וגם מלחמה, כמעט נשמע כאן שאתה רוצה שהשב"כ יתערב בחקירות בחברה הערבית. לא, הוא רוצה תקציב. לא, מצעים, יכולות. כי אם הם יודעים להביא את הארשיב של הכור הגרעיני מאיראן, הם יודעים, יכולים לפענח מי הרג אתמול בתל שבע. הם יכולים, תשמע, מדינת הסייבר הענקית הזו יכולה לאתר מי עבר ואיזה פלאפון התקשר. רות, שני משפטים. שני משפטים ולא יותר. אחד וחצי. אחד וחצי. קודם כל, אני מתנצלת, יש לי המון כבוד אליך, ולא נתת לו תשובה על העניין של התקציבים אחד, ולמה בעצם יש הסתה. אז באמת, זה חלק מהעניין. הערבים במדינת ישראל לא חשים את עצמם חלק, אבל ראש הממשלה, מצד אחד מסית, מצד שני הוא מכריז על הקמת צוות. צוות לנושא האלימות, שזה הנאמבר וואן אישו אצל ערביי ישראל. הדבר שהכי מעניין אותם יותר מכל דבר אחר. רגע, רק שנייה. איך הוא יעשה את זה? הרי כל המידע הוא בעצם, הוא בפנינו. ראשי הרשויות יודעים, כל האנשים בתוך הכפר יודעים מי נגד מי. כולם יודעים איפה יש את החמולות וההיאבקויות. יודעים, כולם יודעים. זה ידוע. השאלה היא... רק המשטרה לא יודעת. המשטרה תדע. המשטרה תדע. השאלה היא האם המנהיגים, השוטרים, המקומיים, השיטור המקומי, יכולים לנהל סוג של חלוקת מודיעין מראש, כדי שבאמת למשטרה יהיה את המידע מראש. לא כשקורה, לא לפני שקורה, וגם לא שמאיימים. וזה לא מספיק. ענישה וחקיקה על העונש, לזרז את התהליכים. בסדר, אז הבן אדם יודע. היכולת שלך... אני לא בדיוק את הדברים האלה. אני לא יודע. אבל ממש שני משפטים, והיכולת שלך לעשות שני משפטים בארבע דקות? בארבע. כן, אני רוצה להגיד, למשל, אני מאמין, ואני חושב שכולכם תסכימו, שלמדינת ישראל יש את היכולות. ולמשטרת ישראל יש יכולות, כמי שהיא נלחמה בארגוני הפשע, בת ים, במקומות אחרים. השאלה העניין לא רק יכולת, אלא עניין של רצון. ואם ראש הממשלה... וזו הקריאה של החברה הערבית. ואם ראש הממשלה... לא, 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 יש פה אנשים נוספים באותה. אנחנו חייבים לסיים. ב-2018, אני מסכם. ב-2018, לא אני, מבקר המדינה, הוציא דוח לגבי האלימות, שהוא אומר, כל המחדלים של המשטרה ושל הממשלה, מה נעשה עם הדוח הזה? אבל זה לא רק משטרה וממשלה. די, די. דיברנו מספיק, אני מאוד מודה לך שבאת. תודה רבה, אתה נשאר איתנו. מקווים שהשינוי באמת יתרחש. תמר קינן, שלום לך. שלום, ערב טוב. אנחנו מעלים פה עוד בעיה על סדר היום, אנחנו רוצים לדבר... שכולנו שותפים לערבים ויהודים. כן, לגמרי. עניין התחבורה, עניין הפקקים, איך אנחנו יוצאים מכל הפלונטר הזה. פלונטר אחר, עכשיו כל הפלונטר זה... כן, קודם כל, הבעיה היא, לא נקרא לה הפקקים, אלא בעיית זמן ההגעה, בעיקר לעבודה, אבל מהבית שלנו למוקדי העיסוק שלנו. זאת הבעיה, הזמן ההגעה. זה המרכיב המשמעותי ביותר שחשוב לאנשים... וגם האופן להגיע, כלומר, מדברים הרבה על תחבורה ציבורית, אבל התחבורה הציבורית לא כל כך מפותחת. נכון, אז באמת, מה שקרה בעשור האחרון, מיליארדים מושקעו בפיתוח התחבורה בישראל, אבל ישראל כץ לא עשה את המהלך החשוב והמשמעותי ביותר של לתת עדיפות לתחבורה הציבורית על פני רכב פרטי. אין דבר כזה תחבורה ציבורית טובה. יש דבר כזה תחבורה ציבורית שהיא תחרותית לרכב הפרטי. אם את נוסעת באוטובוס 20 דקות לעבודה, מה שחשוב זה ההשוואה למה היה קורה אם היית נוסעת ב... אז לא, אבל פרקטית, מה הוא היה צריך לעשות? את אומרת, הוא לא עשה, אוקיי? מה שהיה צריך לעשות, בסופו של דבר, כמדינה דמוקרטית, זה לא שאני רוצה שיהיו פה חוקים שאסור לנסוע ברכב הפרטי, אלא לייצר עדיפות בתשתיות. ובא סמוטריץ' ושאל את הצוותים המקצועיים שכבר ערוכים וכבר מבינים מה צריך לעשות על מנת לטפל בפקקים, ועשה מהלך מבריק בתקופה כל כך קצרה, של לתת עדיפות בכבישים הראשיים, בכבישים הבין-עירוניים לתחבורה הציבורית, במקביל לפרויקטים נוספים. אז זה הקו הצהוב הזה עכשיו שכל הזמן מפחדים לעבור? זה השתיים פלוס. השתיים פלוס, כן. כן, אבל... אבל זה יוצר פקקים הרבה יותר גדולים, נכון, עכשיו. יש לנו, קודם כל, מהלך... אלה שמגיעים עם אנשים... מהלך כזה הוא מהלך קיצוני... ולא פופולרי גם. ולא פופולרי. חשוב לומר. אבל זה המהלך הנדרש, ויש פה תהליך למידה ותהליך של עיכול, ובסופו של דבר,
אנשים, ובמקביל גם משרד התחבורה נערך לחיזוק משמעותי מאוד של קווי תחבורה ציבורית מאזור חדרה וצפונה יותר, וקווים נוספים. אבל זו נקודה שבאמת אני רוצה לחזור אליה, ואמרתי אותה בהתחלה. אני גרה בפריפריה, אני גרה באזור ירושלים. אם אני אהיה בלי רכב, אין לי שום אפשרות להגיע לשום מקום, כי האוטובוס היחיד שעובר אצלנו ביישוב עובר פעם בשעה במקרה הטוב, בשעות היום. אז איך אתה בכלל יכול להיות עם תחבורה ציבורית, להסתמך עליה כשהיא בקושי קיימת? אז קודם כל צריך להפריד, להבחין, בין יישובים שבהם ניתן באמת לספק, בערים, גם בתוך העיר וגם ברמה בין עיר לעיר, ניתן לספק שירות של תחבורה ציבורית טובה, וזה הדבר שמשרד התחבורה צריך לעשות אותו, ולתת את העדיפות בתשתיות ועדיפות במעבר ברמזורים. יש הרבה מערכות היום טכנולוגיות שגם מזהות אוטובוסים שמגיעים לרמזורים, ופשוט להקצות מנתיבים קיימים, לקחת נתיב קיים ולתת אותו לתחבורה ציבורית. אבל היום להגיד שזה לא נראה לי, זאת רק בעיה של תקציבים? מה? שאלה קטנה. היא נראה שיש את הקטע של התקציבים. יש גם משהו במנטליות הישראלית, אני אומר את זה עצמי, וגם בגלל שעכשיו יש המון אמצעים טכנולוגיים שבאוטו אתה יכול להרגיש סבבה גם בפקקים, אני אומר, זה לא כיף. הישראלים באופן כללי רגילים ואוהבים לנסוע במכוניות. להעביר אותם לתחבורה ציבורית, זה לא קשור רק לזה ש... לא קשור לזה רק לזה שיהיה כבישים יותר טובים וכולי. זאת אומרת, זה שינוי יותר ארוך גם של חינוך. זאת אומרת, אני יודע שאני, תגידי לי, אוטובוס, מונית, מכונית, פקק, אני שם מוזיקה באוטו ומוכן לעשות פקקים. אתה יודע מה? אני לא מאמינה לך. גם אני לא. יש שינוי. מתי פעם אחרונה היית באיזה עיר אירופאית? לפה, לפעתי מדהים, בשישי הצהריים. ישראלים שמגיעים לכל עיר אירופאית בעולם, הם משתמשים רק בתחבורה ציבורית בקושי במוניות. אגב, אני חייבת להגיד... זה כי יותר זולה, אם את יודעת מה זה לזכור איך... יש שינוי של חבר'ה צעירים בנושאי תחבורה ציבורית, אני נוסעת הרבה בתחבורה ציבורית, את לא הסיפור. הסיפור זה תל אביבים וחיפאים ונתניהתים שממשיכים למרות שיש תחבורה ציבורית טובה. אגב, אמרת משפט בהתחלה שהקשבתי לך, השקענו מיליארדים בתחבורה. השקענו מיליארדים בתחבורה ציבורית, התכוונת להגיד, לא, נכון? לא, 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 ממש לא. אוקיי, את מדבר... השקענו מיליארדים בעוד מחלפים, ועוד... אבל גם בתחבורה ציבורית. נכון, אבל זה מאוד חשוב. אבל זה סותר, זה לא... כי את רוצה שבן אדם כמוני שגר בתל אביב, ישים את האוטו וישמש תחבורה ציבורית, היא לא יכולה היום. אבל היא, זהו, אחוז מאוד קטן, אני לא מדברת על מי שגר בנטף או בלא יודעת איפה את גרה. אבל אם יעלו את המיסים, אז מי שישלם את המחיר, בסופו של דבר, זה אני, שאני אצטרך להישאר עם הרכב, אני לא אוכל ליישוב שלכם. אבל אין פתרון של תחבורה ציבורית ליישובים מאוד קטנים, וגם חבל שנמקד על זה את הדיון. הדיון הוא ברמה הבין-עירונית. תושבי חדרה שעובדים בתל אביב, זה המשחק. נכון. זה הסיפור. ולהם צריך גם תחבורה ציבורית טובה מחדרה אל תחנת הרכבת. וגם אוטובוסים עם עדיפות בכביש החוף, כי אחרת לאנשים שגרים... בעצם מה שהוא עשה, שמה שאני הבנתי, מה שראיתי בכבישים, זה פשוט להגביר את הפקקים של הנהגים כמונו, כדי שנבין את הנקודה. אם אתה נוסע לבד, כדי שנבין את הנקודה. זה נקרא נסיעה יחידנית ברכב פרטי. אז גם תחבורה ציבורית וגם נסיעה משותפת. אני ראיתי את הנתונים. אני מצד שני, לאשר הרכבות לנסוע. שבוע שעבר דיברנו על זה שלמשל למודיעין אין רכבות ביום שישי בבוקר, שזה גם כן נדיר. שאם אנשים רוצים להגיע, אין לכם את הפלוס טו למודיעין. זה מזעזע. התחבורה הציבורית וגם האוטובוסים הם מרכיב מאוד מאוד מרכזי. עם כל הדיבור על הרכבות, האוטובוסים הם מרכיב מאוד מרכזי. לא לדבר על נצרת ושכנים. בכל הערים הערביות. זה כמוני. אין לנו פתרון. הערים הערביות לא קטנות, לא יושבים קטנים. אין לנו פתרון. 70,000 ו-100,000 תושבים, זה לא דבר קטן. עוד לא דיברנו בכלל על סדר הגודל והזמן שלוקח לבנות כל תחבורה ציבורית כזאת. תראי מה שנעשה עם הרכבת בירושלים. תראו מה ש... תל אביב גם. ירושלים. יש איזה קו להדסה, זה בדיחה. למה? ככה, כי הוא מת שם, והוא מת שם. אבל עובדים על זה. עובדים על זה, כן. עובדים על זה. עובדים על זה, הם לא מגיעים להסכם עם אלה, ולא מגיעים להסכם. זה כבר נבנה, לדעתי, 10 שנים. כן. יש, והדסה זה אחד הקווים הכי חשובים שיש בירושלים. ושאנשים באמת צריכים את התחבורה הציבורית. כן, גמרתי את ההרצאה. טוב, נגיד ערב טוב לדוקטור איציק ספוטה, שכמעט הרדמנו שם מאחור, אבל זה עניינים שקשורים גם אליך, איציק. הכל קשור, אבל... הוא פה להגן על התזה שעד נתניהו הכל היה על הפנים, ועכשיו נפלא. טוב, זה כמובן בעקבות הדברים של בנו, יאיר נתניהו, כן. אתם יודעים, איזה ילד אומר על אבא שלו דברים טובים. נכון, אתה צודק. אין אנשים מתייחס לזה, זאת אומרת, כאילו זה קצת מצחיק. אם עכשיו היית שם אותו פה, שואלים אותו כמה נטולה, אולי על מה הוא מדבר. אז בוא ספר לנו. הוא מדבר, הוא מעריצים אנשים, כל הכבוד.
תשמעי, יש פה התהליכים שהכלכלה הישראלית עברה, הם תהליכים מאוד מעניינים. מדינת ישראל שאמרו שהייתה סוציאליסטית, מעולם לא הייתה סוציאליסטית. מדינת ישראל הפכה בשנות ה-70 למדינת רווחה בצורה פחות או יותר. כשמדברים שאי שוויון בארץ היה נמוך, הוא היה נמוך באמצע בשנות ה-70, אולי היה נמוך בשנות ה-50 ולא היה נמוך. בשנות ה-50 אולי כן, כי לאף אחד לא היה כלום, אבל כבר בשנות ה-60 התחילו פערים גדולים. למשל, ב-69 היו פערים יותר גדולים, הרבה יותר מאשר באמצע שנות ה-70, וחזרו לפערים 69 בשנות ה-80. אז צריך להבין את הדבר הזה, ואז מה שקרה, קרה מהפכה בעולם, אנחנו צריכים לזכור, תאצ'ר, רייגן, המהפכה הניאו-ליברלית וישראל, הוא רץ על זה כאחוזת אמוק, בעיקר ב-85 אחרי המשבר הכלכלי, שבא בעקבות ליברליזציה כביכול, שהביאה לאינפלציה של 400-500%, ואז ב-85... זה הדיניות הכושלת של בגין בכלכלה. יפה, כי שמה... התחילו, נכנסו לתפיסה הזאת. תסתכל, מה שקרה, הליכוד היה מורכב משתי מפלגות. חירות עניין אותה, שטחים, התנחלויות וכו', ונתנו אותה לנושא הכלכלי לליברלים, והליברלים, כששמם כמן, ליברלים, והם עשו מין ליברליזציה של מטבע חוץ, ליברליזציה פה, ליברליזציה שם, בום, התחילה, האינפלציה הגיעה לממדים בלתי אפשריים. ואז ב-85 עצרו את זה, אבל עצרו את זה באופן כזה, שבעצם זה... זה ניסה לשמר קצת מהעבר, אבל בסופו של דבר הציג לנו מה יהיה בעתיד. והעתיד היה, העתיד מעבר לכלכלה שוק חופשי קפיטליסטית, הכי קיצונית כמעט שיש בעולם, מלבד ארצות הברית. עכשיו, היו פה יסודות אחרים, ולכן יש דברים שהמשיכו להתקיים לאורך זמן. למשל, ארגוני עובדים היו מאוד חזקים עד 94, ונהיו מאוד חלשים מ-94, וזה דבר שהוא מאוד משמעותי, למשל, למשל לפערי שכר. עכשיו, עכשיו, בכלל, ישראל קיימת 71 שנה. גם אם בן אדם היה ראש ממשלה 13 שנה, היו, אתה יודע, אם אני יודע, 58 שנים ראשי ממשלה אחרים, זה נראה לי גם הם עשו משהו. לא, 50 ומשהו שנה אחרנו את תפוזים, זה לא רע. התמקד, אתה... אני מאוד אוהב את תפוזים. אני אגיד לך מה נתניהו כן עשה. נתניהו עשה מצד אחד, באגרגציה, הכלכלה הישראל נראית טוב. כן. אבל אם אתה מסתכל בזכוכית מגדלת, מה שהסתכלתם פה בכל מיני דברים, המצב נראה מאוד רע. נכון, נכון. וזה אחת הבעיות הגדולות. התפיסה הכלכלית שהשתלטה עלינו, למשל, אומרים לא לעלות מיסים, לא לעלות מיסים. למה לא לעלות מיסים? אפשר לעלות מיסים לאנשים מסוימים, לאנשים שונים לא לעלות מיסים. כן, לעלות מיסים. עצם זה שהדיבור הזה הפך להיות נספח סודי. אנחנו מגינים על הטייקונים, זה מה שאתה אומר. אנחנו מגינים על כל מיני אנשים מסוימים. זאת אומרת, כי כך יוצא שהעשירון הראשון, הכי עני, משלם בעצם מס מהכנסה שלו כמו העשירון העליון, בגלל שהוא משלם מע"מ, שמע"מ, בע"מ. הוא לא משלם מס הכנסה, הוא משלם את הדברים האחרים. עכשיו, נתניהו בעצם, שהוא היה שר אוצר, אחרי זה הוא קצת השתחרר, כן? אחרי שהוא נכשל בבחירות של 2006, אז הוא הבין שהוא לא יכול ללכת לכיוון הזה עד הסוף. הוא שחרר קצת, בעיקר בשנים האחרונות. בעצם כיסח בצורה טוטלית מדינת הרווחה הישראלית. כל הקצבאות שלהם. נהרסה מדינת הרווחה בישראל. תסתכל, הנכים היום הם בעיה קשה, מכיוון ש-15 שנה בערך הוצמד, נדמה לי, הוצמדה הקצבה לאינפלציה ולא לשכר הממוצע. במשך. וברגע שעושים כזה דבר, יש שחיקה. כי השכר עולה הרבה יותר מהאינפלציה. פחות זה טוב ככה, אם האינפלציה גבוהה מאוד, זה גם לא טוב. וגם מדיניות הכיזוזים. עכשיו, כל מיני דברים כאלה קרו, שבעצם חיסלו את מדינת הרווחה בישראל. עכשיו, מצד אחד אתה מסתכל, וואי, אבטלה נמוכה, השתתפות בכוח העבודה הגבוהה, אבל מצד שני, אתה מסתכל על פערים, דיברו על זה פה בפן לגבי תוחלת החיים בין פריפריה למרכז. עובדים, אבל לא מרוויחים כמו שצריך. מערכת בריאות בין פריפריה למרכז. יש גם עלייה מסוימת בשכר, נכון? שכר ממוצע. עכשיו התחילה עלייה בשכר, אחרי שנים שלא עלה השכר. הרבה שנים שלא עלה השכר. אבל עלייה בשכר, כאשר בעצם ההוצאות שלך גדלות בקצב לפעמים יותר, לא באינפלציה, וסתכל כמה אתה משקיע בבריאות, כמה אתה משקיע בחינוך. וכמו שהישראלים כמוך אוהבים מכוניות, הישראלים חושבים שאם המס שלהם יהיה נמוך ויש להם כסף בכיס, הם יכולים לדאוג לעצמם. והבעיה הגדולה, עד שמגיעים למיון, ועד שמגיעים למחלקה הזאת, עד שמגיעים למחלקה אחרת. עכשיו, הדבר הזה כאילו אומר, אנחנו לא צריכים לתכנן. כי תכנון זה רע, זה קומוניזם, נפלא זה. אבל יש דברים שאנחנו כן צריכים. למשל, כך בריאות, ככה כדוגמה. האוכלוסייה בישראל עולה בסביבות 2% בשנה. זאת אומרת שמראש אתה צריך 2% יותר משאבים בשנה, בלי קשר לשום דבר. לבריאות. בין שמחירי התרופות עולים. אנחנו יודעים. עכשיו, אם אנחנו באופן מסודר לא בונים מיטות, בוא נגיד מיטות, לאורך זמן, אז אנחנו כל הזמן נהיים בפיגור יותר גדול. עכשיו, מה עושים? אזרחי ישראל כאילו, לא יודע, קצת אבאמים, אני מצטער לומר. אומרים, נוסיף ב5 שנים 1,000 מיטות. מה עושים ב5 שנים?
האם אתה רוצה לחזור למה שהיה בסוף שנות ה-90, אתה צריך 10 שנים, כל שנה, 10 שנים להוסיף 1,000 מיטות, כל שנה ב-10 שנים, שלחזור למצב של 98. אבל ישראלים בוחרים את נציגי הציבור שלהם, שהם יעשו את הדברים האלה. בסדר, אבל מה הבעיה? כן, אבל זה לא מה שמעניין אותם שהם הולכים לכם. שהדברים האלה... לא מעניין. לא יודע אם הם לא מעניינים, לא יודע אם לזה, אני חושב שאנחנו כאילו בזים להם במידה מסוימת, כי יש את הקוניונקטורות הפוליטיות, וואי, איזה מעניין. ויש זה, ויש זה, הרבה פעמים שכתבנו הצעה, ואמרנו, בוא נדבר על בריאות, רווחה, לא משנה. הליכוד לא כותב. לא כותב. הוא הביא את הרעיון. אבל מפלגות כמו כחול לבן, המפלגה שלי כתבנו מצע, זה לא מעניין. מעניין יחסי הכוחות, תן וכך. אבל גם לא מאמינים לפוליטיקאים. ואף פוליטיקאי לא יבוא ויגיד, יהיו אנשים שישלמו יותר מיסים. המיסים בישראל הם נמוכים יחסית למדינות ה-OECD. 3% תוצר, 3% תוצר זה 40 מיליארד שקל. יש דבר, יכול להיות לך מספר. אין לנו זמן. השאלה, עכשיו, קובעי מדיניות, מה שהם צריכים לעשות, זה לקבוע לאיפה הם רוצים להגיע. נגיד אם יש 20% קשישים, דיברתי פה על זה, אני חושב הרבה פעמים, אנחנו השאיפה שלנו שיהיה 0% קשישים מתחת לקו העוני. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה עם המשאבים שלנו, לא המשאבים שלנו. לא כסף צבוע, בוא נראה מה אנחנו רוצים מהחיים של עצמנו. לא, לא, אבל צריך לשאול את הדברים מראש. זה עכשיו הוא שר הביטחון, אז הוא יהיה מחר טיים שר הביטחון, והוא יהיה שר הביטחון. אתה חושב זה ישנה משהו? דוקטור, אתה תבין, אז אתה הכל הופך למין אישי, למין איזה סיפור. די, איפה אנחנו רוצים להגיע? אם נדע איפה אנחנו רוצים להגיע, תאמין לי, יש פה מספיק אנשים טובים שיביאו אותנו לשם. תודה רבה, אנחנו בטוח נמשיך וניפגש שוב, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה. חייבים, אבל יש לנו עוד אורחים שמחכים. תודה רבה, דוקטור איציק ספורטה, ולכולכם, תודה רבה. אנחנו רוצים לראות קטע מצלילי הקסם מהעונה הקודמת, כי תכף, תכף, ניצה שאול פה. אז מה נומד מלכת אצלך? אני יכול לצאת? תודה. כן, טוב, טוב, תסתדרו ביניכם. תסתדר. אני מרגיש מפריע. טוב, ספרי לנו על צלילי הקסם. עכשיו מתחילה עונה חדשה, נכון? ביום ראשון אנחנו מתחילים עונה חדשה, עונה 21, ואני כל כך באמת נרגשת. זה חסר תקדים. עונה, זה צלילי קסם, בעצם מנגישה מוזיקה קלאסית לילדים, למשפחה. סיפורים על המלחינים הגדולים בילדותם. ובתוך כל סיפור על מלחין גדול, ואנחנו פותחים בהיידן שהיה באמת מהפכן ומלחין נועז, אני אורגת את המוזיקה עם הרבה מחול ותלבושות ו... וילדים אוהבים את זה? כלומר, היום אנחנו יודעים מה מעניין אותם הטלפון. הם מצליחים לצאת מזה וליהנות במופע כזה? הפלא ופלא. שכן. שפשוט הם יושבים פעורי פה. וזה באמת משהו קשה להאמין, את צודקת, עידן הטלפון, ובכל זאת הם ספוג רך, הם פתוחים, יותר מההורים, יותר מהסבים והסבתות, והם מוכנים לכל דבר. יש מלחינים שאני חשבתי שאף פעם אני לא אצליח להביא את המוזיקה שלהם, כמו ברטוק למשל. ברטוק, לילדים. שוב, ילדים, כל כך אוהבים את זה, הם פתוחים לכל דבר. יש לי שאלה, נגיד הבן שלי, אני שומע איתו כאילו... רוב הזמן נגיד רוק אנד רול כזה, פופ וכאלה. קול. מה העדיפות מבחינת ההתפתחות המוזיקלית שלו, של כל ילד, בלשמוע מוזיקה קלאסית, מאשר לשמוע נגיד גאנז אנד רוזס וכולי? אגב, לדעתי אין. לדעתך אין? אז ענית?
אבל זה שדעתי. אתה שאלת אותה? אז אני חושבת שזה מאוד חשוב בגיל רך. מאיזה גיל להופעות? מ-4 עד 10. בגיל רך, ואפילו מינקות, לשמוע מוזיקה שהיא קצת יותר מורכבת מ-4 אקורדים שחוזרים על עצמם בתוך ביט מסוים. עכשיו, אני מתה על רוק אנד רול, ואני עושה גם מופעים על רוק אנד רול ועל מוזיקה דרום אמריקאית. באותה מסגרת? באותה מסגרת, הכל פתוח, הכל פתוח. אבל מוזיקה קלאסית, וזה הוכח, היא מפתחת את המוח. את רואה גם את הילדים מגיבים אחרת לרוק אנד רול ולמוזיקה קלאסית? אני רואה שילד שהתחיל נאמר בתחילת העונה של צילי קסם ושמע היידן ורוסיני ובח ופתאום בא לו איזה משהו כמו נגיד מדרום אמריקה עם ביט אחר, הוא שומע את זה אחרת. זה משהו אחר, יש לו כלים אחרים. מוזיקה קלאסית מצליחה. זה ברור שמוזיקה בכלל הדבר הכי חשוב בתחום של ילדים בעיניי, להבין מוזיקה. נכון, אבל מוזיקה קלאסית במיוחד מקנה אפשרות לפתוח את המקום הזה שקוראים לו המקום של החוויה בצורה יותר סובלימטיבית. זאת אומרת, זה לא רגעי, זה לא איזה שיר שהתחיל והוא נגמר, זה איזשהו משהו הרבה יותר עגול, הרבה יותר רחב, קצת יותר מופשט. את עדיין מנגישה, נכון? עדיין מנגישה עם תוספות של צבעים וריקודים, כי זה קשה בלי כל זה, נכון? בסופו של דבר. או שזה להשאיר אותה בכמה שיותר. בדיוק, להשאיר. תראה, למשל יש תקופה של היידן. אז במקום להתחיל ולחפור על התקופה הזאת ולהגיד איזה משהו דידקטי, אני מביאה חבורה של רקדנים עם מצוינות על, שגם זה אגב, ילדים מעריכים אומנים שמגיעים למצוינות כמו אצנים באולימפיאדה. ולראות את הנגנים החיים, יש התלבושות שהן תלבושות תקופתיות, אז יש גם איזה אלמנט. זאת אומרת, את ישר מעבירה את הידע בצורה אחרת, חווייתית. נכון, ויש חלק שהוא דוקומנטרי, ויש חלק שהוא יותר ממריא, הוא יותר פנטזי. זה עונה 21, אמרת? עונה 21, אני פשוט לא מאמינה. איפה זה ההופעות? ההופעות באופרה הישראלית, ביום ראשון, מתחילים עד יום חמישי. כמה זמן זה נמשך כל מופע? לא יותר מ-50 דקות. זהו, צריך את הקשב של הילדים. כן, צריך קשב וצריך לכבד שאלה ילדים של המאה ה-21. אתה לא יכול לבוא אליהם עם דרישות של משהו שבאמת לא מונח בנפש שלהם. תגידי, הם עושים איתך סלפי בסוף ה... הם לא עושים סלפי, ההורים שלהם עושים יותר. אז אחר כך הם באים לגבעת חלפון באבים, מה, תראו איזה נפש חצויה יש. איך את מרגישה באמת עם זה? איך את מרגישה עם זה? עם השילוב הזה? אחד הדברים שגם סופר נגיד מקנה מוזיקאי הרבה פעמים, כי האופן שבו מוזיקה פועלת על האדם הוא לא מוסבר. אתה לא יכול להסביר למה צירוף של צלילים מסוים עורר בך רגש ואותי השאיר אדיש. זה כאילו, זה מקום שהוא לא מדובר, לא מתומלל, זה מפתח בילדים רגישות אינטואיטיבית כאילו, דברים כאילו שמרגישים אותם, מפעילים אותם, זה יותר טוב מסיפור. זאת אומרת, אני אם הייתי יכול להיות סופר ומוזיקאי, לא סתם הרי במאה ה-19-18, מוזיקאי הייתה אומרת הנעלה תמיד. נכון, אבל אל תשכח דבר אחד. וזה חייבים לומר שהמוזיקאים, לפחות בתקופה מסוימת, במיוחד בתקופה של היידן, היו משרתים. הם היו משרתים כמו העגלונים וכמו הטבחים בחצר הארמון. והם היו צריכים להביא בשעה זו וזו לדעת לנסיך רודולף או אסטרהזי, מוזיקה ליום ההולדת שלו. ולא עניין אותם שום דבר. והדבר הזה שהיה צריך כל כך הרבה לעשות, וכל כך הרבה להוציא ולנפק, הביא ים של אפשרויות ושל של יצירות בשביל שבאמת נוכל לברור מתוכם. ומה שלום גבעת חלפון? אין מילים. באמת? זאת חגיגה, זו קלאסיקה מסוג אחר. אני כל ערב יוצאת מהבמה עם טוביה צפיר, ששנינו באנו באמת באים מהמקור, ואני אומרת, תודה. זה באמת סוג של נתינה מהקהל, משוב כזה של אהבה. זוכרים הכל, נכון? הכל זוכרים, הם מתקנים אותנו. הם יודעים את הטקסט. זה באמת חוויה בלתי נשכחת. את מקסימה, תודה רבה. תודה לכם, תודה. טוב, בינו גפסו, שלום לך. דוקטור שקשוקה. כן, שלום שלום. טוב, אז ספר לנו, איך בכלל הגעת לשם הזה, דוקטור שקשוקה? זה סיפור כזה שלפני המון שנים הייתי חלפן כספים.
ואז היה אסור, זה היה שוק שחור. כן, לי למלון. הכניסו אותי לכלא, בעקבות זה, ובכלא הייתי עושה שקשוקות, אבל בכמויות, לכל ה... לחבר'ה, לפעמים. ואחד זרק מילה, אתה דוקטור שקשוקה. דוקטור לשקשוקה. ככה קראו לך שם. וככה כשהשתחררתי מזה, אז כבר לא עשיתי לא החלפות כספים, לא כלום, רק שקשוקה. ואז פתחת את המסעדה? כן, אז יצאתי מהכלא, פתחתי את דוקטור שקשוקה, אבל לפני זה, היה המסעדה של ההורים שלי, שזה היה נקרא מסעדה טריפולי. אוכל טריפוליטאי מול השעון ממש. כן, כן, אני יודע איפה זה בדיוק. זה המקום של שאול לברון, מי שמכיר, היה שם כבר הרבה. זו המסעדה הייתה שלנו, עברתי אחר כך למתחם הזה ליד. כן. ומאז אני בשקשוקה, ועכשיו קורה עוד הרבה דברים חדשים. דוגמת, השקשוקה המקבד, ואני המצאתי אותו, זה אני הראשון. והיום זה בכל העולם. והם מגיעים אליי מכל העולם עכשיו, רוצים שאני אעשה את המקבד הכי גדול בעולם של שקשוקה. אז זה הולך לקרות עוד מעט. יאללה, תעשה סיגינס. אבל יש בעיות, נכון? יש בעיות, נכון? יש בעיות, יש... והמתחם זה נקרא השוק היווני עכשיו, זה כל המתחם. זה המקום לדעתי הכי יפה בעולם, אין מקום כזה. זה גם מתפתח בצורה בלתי רגילה. אני שם גדלתי כל החיים שלי לשם. גם אני. אז כן, אז אתה צריך להכיר אותי. יפה. יפה. אז אני מאוהב במקום, בכל האזור הזה. כן. ולפני שנתיים הוא עבר ידיים, מכרו אותו, חבורה של מיליארדרים, אנשים כאלה. נדלן, הוא. הנדלן משתלט על הכל, כן. ומאז שזה עבר לידיים שלהם, הם תוקפים אותי בצורה כזו... רוצים להוציא אותך. רוצים, מתים להוציא אותי, לא? איך, מה הם עושים? אז דרך כל מיני... שולחים לי כל מיני מכתבים כאלה, תביעות פינוי, תביעות... על סתם, אבל זה עושה לי חרדות, בגלל שאני כל כך אוהב את המקום. בגלל שאני משוגע על המחולה, כן. אז כל מכתב כזה, כן. אני בעבר, העורך דין שלהם, יש לי איתו סיפור אחר. הוא רימה, עשה, שיקר, אני אחר כך אגיע אליו גם. אבל, לא, אבל הוא, מה, הם מה... לקחו אותו כעורך דין עכשיו. כן. הוא, בעבר זה היה המקום שלו. לפני שהם, עכשיו הם שמו אותו עורך דין, שיפנה אנשים. אז הם באו עליי, הם לא הלכו לאף אחד אחר. מה יקרה עם המסעדה, אם ייקחו לך את המסעדה? אז לקחו לי את החיים, אז... ואם לעבור למקום אחר? תראי, אני לא בגיל כזה, עכשיו, אני לא יודע מה קרה בעולם היום, כולם... המקום מפורסם בעולם. תראי, בנטפליקס, בכל מיני מקומות הכי... העולם נהיה דוקטור שקשוקה, לא יודע, זה קרה. למזל, למזלי. עכשיו, לאן אני אלך? מקום כזה אני לא אמצא, קודם כל. עכשיו, אני אסור, אני בגיל, עוד מעט בגיל משה רבנו, אני כבר לא יכול, לאן אני אלך? ויש הרבה משפחות, אני גם חושב שבע משפחות בתמונה. והם כל הזמן מתפיקים את זה. נכנסתי בגללם לבית חולים, נכנסתי... אבל מה הפתרון, בינו? מה הפתרון? כי... הפתרון, אני רוצה לשבת עם הבעלים. הוא שלח לי את החתן שלו, לא שלח לי, הוא נתן לו את התפקיד שהוא יתפקד את זה. עכשיו החתן שלו זה כמו ג'יימס בונד כזה, נו, עם תיק ובא, וזה אנחנו... זה כמו תסריט בסרט אמריקאי, בחיים. אנחנו אנשי רחוב, אנחנו זה, תן מילה שלנו ברזל, תן לנו מילה, תן לנו הרגשה טובה, תן לנו משהו סימן, תבוא לדבר, שום דבר, לא מדברים, שולחים מכתבים, סתם, אין כלום. אבל אנשים עוד באים לקנות שקשוק? איזה שאלה. אנחנו בבום כמה עכשיו, אני עד עכשיו עבדתי, אני באתי היום... תגידו, איך שאתה מוכל טריפולטאי? איפה שאני שומע סניפים עוד עכשיו? מעולה. אני, קשה לי, אני לא סומך על אחרים, אני לא סומך על אנשים, אני לא סומך... טיפוס של פעם. גם על הילדים שלי, אני נזהר, הם לא... אין להם אכפתיות כמו שיש לי. אבל מה, אלוהים שלח לי עכשיו מקור, מה של הסניפים, אני עכשיו באיטליה, אני קשור, אני לא טפתי לאיטליה, אבל אני קשור עם אחד... שלא נחשב חלילה שעלית על המטור. הוא בקושי טס לבת ים, נו, בחייך. רגע, הוא מספר שהוא כן עושה סניפים, אתה לא מכיר? לא, לא, זה לא סניפים, זה יותר גדול. לא, זה יותר גדול, אני עושה רוטבים של שקשוקה, מוכן. איך לא הבאת לנו שקשוקה, אני לא מבינה. אני לא ידעתי שזה יהיה כזה. לא, אתה עכשיו נשאר. אני יודע, אני אלך להביא עכשיו. עכשיו הוא יגיד לך, תבואי. רגע, אז עכשיו אתה מוכר את הרטבים? עכשיו אתה מוכר את הרטבים? עכשיו אני הולך לעשות רטבים של שקשוקה בעולם.
והמפעל הזה, יש לו מפעל שהוא מוכר רוטבים לכל העולם. חברת פומים, אתם מכירים, בעגבניות. בסוף הוא הטייקון, אתה מבין? והוא הולך, נשלח את זה בכל העולם, עם הפרצוף שלי, עם הדוקטור שקשוקה, ואני מאמין שזה... יאללה, בסדר, שיהיה בהצלחה, בואו נתקדם. יש לנו עוד נורא אחת, אנחנו לא יכולים להשאיר אותה. בהצלחה, טוב, דוקטור מיכל מנסובסקי, נכון? נכון. צדקתי, כולם בהתרגשות. כל הכבוד. טוב, את גם רופאה בעצמך, נכון? וגם שחקנית. נכון, אני רופאת משפחה ורופאת הנקה, וגם שחקנית תיאטרון. שמשחקת מה? אני בקבוצת תיאטרון שקוראים לה תיאטרו גאטון, ואני משחקת בהצגה שקוראים לה פרחים זה לא מספיק. זאת הצגה על אלימות במשפחה. והמפגש בעצם מכיל בתוכו... הצגת יחיד, נכון? הצגת יחיד. אוקיי. נכון. כתבה את ההצגה נעמי אקרמן, המחזאית, וביימה אותה אלנה קורקין, המופלאה. ההצגה בעצם... את עושה את זה מתוך תחושה של דברים שאת רואה במציאות? בהחלט, בהחלט כן. ההצגה בעצם מורכבת משני חלקים. החלק הראשון זה בעצם ההצגת יחיד, מספרים, אני מספרת על את נועה, אני מגלמת את נועה, שזאת אישה צעירה שמספרת את המסע שלה בתוך הזוגיות האלימה, מההתחלה, ממש ממש מההתחלה של ההיכרות, לאורך כל המסע וכל הנקודות שבדרך, עד לשיאים מסוימים. והחלק השני, אני בעצם מסירה את הכובע של השחקנית, שמה לה את הכובע של הרופאה, ואנחנו עושים דיון עם הקהל, מותאם לסוג הקהל, לגבי אלימות במשפחה, כדי להעלות את המודעות, להגביר את השיח, ואנחנו מתאימים... מצוקות של אלימות במשפחה, כן. נפגעות של אלימות במשפחה, מגיעות אלייך? בהחלט. רופאת משפחה? לא סתם. אני מספרת כן. לך שגם אתה ראיינת ככל הנראה בחיים שלך הרבה נשים שעברו אלימות במשפחה, פשוט לא כן. ידעת. ולך מספרים? מספרות? אם שואלים, כן. מקבלים תשובות. אוקיי, את שואלת? אבל באים אליי אבל למה את שואלת? לא, השאלה היא למה את שואלת. אני אשמח לך. אבל את שואלת, לא כולה. רופאי משפחה לא שואלים. זה התפקיד של רופאי המשפחה לשאול. כן, תפקיד של רופאי המשפחה. חד משמעית, זה תפקיד של רופאי המשפחה לשאול. אז איזה נורות להתלקות לך כדי לשאול את השאלה? זה התפקיד גם של השכנה. אני, דרך אגב, את שואלת, זאת אומרת, לא נתקלתי, הפעם היחידה שנתקלתי באיזשהו שאלות, זה היה בכלל באחות של טיפת חלב, שפעם ראשונה באה ושאלה אותי. נכון. עוד לא היה לי, ואני בטח מניחה שגם לך או לך, לא היה מצב שרופאת משפחה באה ושאלה אותי. לא שאלו אותי. בטיפת חלב, וזה גם מניחה עכשיו. מה קורה? איזה נורות נדלקות כדי שתשאלי שאלות? מה את רואה? קודם כל, אני לא צריכה נורות. מכיוון שאנחנו יודעים הרי שיש סדר גודל של 200,000 נשים מוכות בישראל. כן. אנחנו יודעים שהן לא, אין להן, הן לא מסתובבות עם דגל, הן לא מסתובבות עם שלט. הן לא מדברות באופן מסוים וכולם אומרות, זאת אישה מוכה, הפוך. זה משפחות שמיומנות במשך שנים בלהסתיר את התופעה הזו. גם מולך? חד משמעית. כן. אז אני שואלת. והמון המון אנשים, כן, את כולן. וכשאני שואלת את כולן, לך, כי אם אז הקטע... חלק יענו לי. אבל כן. אם העניין זה להסתיר, והם כן. מיומנים בקטע של ההסתרה, אני מניחה שרק אם הם מגיעים כבר, את יודעת, שזה מצב שהם מחליטים להוציא כן. את זה החוצה, הם יגידו לך, לא? לאו דווקא. זה מאוד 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 תלוי באישה. הם רוצים לדבר, ואין להם איך פשוט. אני, יש לשאר? אישה מאוד מאוד משכילה, שעבדה בתפקיד מאוד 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 גבוה, והייתה במשך 20 שנה, בתוך הזוגיות הזאת, ועד שרופא המשפחה שלה לא שאל אותה, תגידי, יכול להיות שאת עוברת אלימות במשפחה? לא קרה כלום. ומהרגע שהוא שאל אותה, בתוך שנה היא יצאה ממעגל האלימות. כן. השאלה היא מאוד חשובה, ומה שחשוב לי אבל להגיד... אבל יכול להיות שזה גם המודעות שאתה נמצא בתוך הסיטואציה הזו, לא? כי לפעמים אתה לא לגמרי מבין שאתה שם. גם נגיד אלימות כלכלית, נגיד, שגם בזה התעסקנו גם בעיקר בתקופה האחרונה. בהחלט. מהאירועים האחרונים של אותם נשים שנרצחו. שמעתי, קראתם שמיכל סלע כתבה ביומן. רוב הנשים לא יודעות א', באמת, אם זה אלימות כלכלית או אלימות מילולית, מספיק לשים את האצבע ולהגיד, זו אלימות. והיא גם בדרך כלל הולכת מדברת עם חברה, ולא עם גורם מקצוע, כמו נגיד אצל מיכל סלע, שכתבה ליומן ולא אמרה למי שצריך. נכון, זו החשיבות של ההצגה הזו בעצם. ההצגה, פרחים זה לא מספיק, זה בדיוק המטרה שלה, להגיע לקהל הרחב, להגיע לשכנה, לאחות, לנשים עצמם, לעבור איתם, בגלל שיש לנו שני חלקים להצגה, החלק של המונודרמה עצמה, של הצגת היחיד, והחלק של השיח. אנחנו לומדים ביחד, אני מלמדת את הקהל, והקהל מדבר איתי על תחנות שבדרך. כן, אבל... לא ישר נכנסים לאלימות ומגיע הבוקס הראשון. אני חושבת שמה שאת אומרת עכשיו, וזה דבר נפלא בעיניי, שהמונודרמה שאת מציגה, זה מה שפותח את הנפש, זה טריגר. נכון. אפשר באמת בהחלט. אז להתחבר ולקבל אומץ. נכון. ולראות, נכון. זה כמו מראה. יש מקרים שבאים אלייך אחרי ההצגה ופתוחים את זה? כן. באו לה בעצמו? כן, אחרי ההצגה. מה את אומרת? אחרי השיח.
כן. מגיעות אליי נשים, מגיעים אליי גברים, כן. נותנים לי חיבוק, אומרים לי תודה, ומבקשים ממני איך להמשיך. ויש, כן. יש דרכים איך להמשיך. כן, בהחלט. אתם יודעים שהתרופה כמובן, כי זה חלק מההצגה, נכון? הם יודעים שהתרופה. כן, כן. הם, לא, במהלך ההצגה אני שחקנית, אבל הם יודעים שהם נכנסים לאולם. רגע, הגברים שבאים, הם אומרים לך תודה כי הם נמצאים בתוך המעגל הזה והם רוצים לצאת ממנו? יש כאלה שיספרו לי שהם היו במעגל ויצאו. יש כאלה שיבואו ויגידו לי, אחותי עכשיו שם. יש כאלה שיגידו לי, אני נמצאת במצב הזה ואני צריכה עזרה. ויש, למשל, הלנה, הבמאית שלנו, היא תרגמה את ההצגה לספרדית, וההצגה כבר רצה 9 שנים בספרד, במוסדות, במפעלים, בבתי חינוך, ועכשיו היא גם התחילה להיות הצגה תרפויטית לנשים במעגל האלימות. זאת אומרת, ממש כסוג של מראה לנשים האלה. ואת מסתובבת בכל הארץ. כן, בהחלט. אז הלנה מספרת ששם קם ילד באמצע ההופעה, או מיד אחרי ההופעה. ודיבר על הדברים. אנחנו כבר שומעים את המוזיקה של סיום התוכנית, ואנחנו רוצים להודות לכולכם. תודה רבה. על שעה וחצי. תודה רבה, הצלחה. ובהצלחה עם ההצגה. הצלחה רבה רבה לכולם. תודה רבה רבה. זהו, נכון? נתראה ביום שישי הבא. הבא, כן. אותה שעה, אותו מקום. 65, עם הדרמות של שבוע הבא. ברור. מי שקשור כאן, אנחנו... נעשו אותה פה במרכז השולחן. עכשיו אולי רגעת שלא, כולם יכולים אותו שקשור כאן, פורסרת של בינו.